הכנסת, שלום שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו היום כאן אצלנו בשידור, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יושב ראש המפלגה הציונות הדתית, וגם חבר הכנסת סובה מישראל ביתנו יהיה איתנו כאן, נשאל אותו את כל השאלות לגבי הקמפיין של ישראל ביתנו והדרך שלהם, גם נדבר כמובן על החלטת בג"ץ המקוממת, צריך לומר, מאתמול, וגם עוד כמה נושאים, החלטת היועץ המשפטי היום, וגם החלטת יושב ראש ועדת הבחירות, השופט פוגלמן, לגבי פוליטיקאים שמופיעים בתוכניות, בעיקר ההחלטה שלו לגבי ראש הממשלה נתניהו, ועוד נושאים ככל שיותר לנו הזמן, שלום לירן לוי, וואלה. שלום, שלום. מה המצב? כתב המשטרה של וואלה. מה נשמע? בסדר, מה קורה? איך הולך, תגיד? וואלה. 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 אתה עם המותג. אני עם המותג בדיוק, עד הסוף. תגיד, מה אתה מסתכל על מערכת הפוליטית, מה אתה רואה? הזיה, האמת היא. הזיה? הזיה. 21 ימים, צריך לומר. 21 ימים לבחירות, שלושה שבועות. נראה לי שהציבור מאוד עייף, מאוד התעייף. אין איזה אווירה, את מרגישה אווירה של בחירות? תראה, יש הרבה ביקורת על קמפיין הליכוד, השמעתי אותה פה אתמול, תכף נדבר גם, נדבר על זה בהרחבה. יש איזשהו עניין שאנחנו לא רואים שילוט ברחובות. עכשיו, נכון. אני, מה המקור ידע שלי הכי טוב? הציבור, האזרחים. אני מדברת עם אזרחים שלא מאוד מעורבים פוליטית, ואני שומעת מה מפריע להם, מה מעסיק אותם. הציבור מוטש. כשאנחנו לא רואים שלטים, להערכתי זה מושכל. ואגב, גם בקמפיין בחירות מספר 3, שהציבור היה מאוד מוטש, בעיקר הליכוד שמרו את השלטים לרגע האחרון. את השלטי חוצות הענקיים. החוצות אמרו לרגע האחרון. את התשדירים. אין כרגע איזושהי אווירה של בחירות, אבל אולי זה יתחמם, ילך ויתחמם במהלך הזמן. כן, כן. אפרת פינקל, שלום, ערוץ 20. שלום, שלום. את יודעת אגב מה מעניין בכל הנושא הזה של קמפיין הליכוד? עלה, ירד, עשו כנס, ביטלו, החזירו. מי מוטרד מזה מאוד, חוץ מהליכוד? המפלגות החרדיות. יש משהו שמאוד מאפיין גם את ציבור הבוחרים של הליכוד, וגם את ציבור הבוחרים של המפלגות החרדיות, שהם נורא ניזונים מכנסי בחירות. יש איזה קטע בציבור החרדי, את יודעת, הרבה פעמים, שבועיים לפני הבחירות, עושים כנס, רב חיים קנייבסקי מביאים ברכות, עניינים בלגן. בואי נגיד אם אנחנו מסתכלים, את מסתכלת על מפלגת יש עתיד, היא עושה קמפיין רשת נהדר. ציבור החרדי לא נמצא ברובו בדיגיטל, עושים טיפה פוסטרים, דברים חמודים מעניינים, אבל בגדול. גם בזה יש שינוי, תסכימי איתי. יש שינוי גדול, אגב, יצא מחקר נורא חמוד שהראה שיש 90 אלף חשבונות עם מספרים כשרים בפייסבוק. מספר טלפון כשר, כן. שלא לדבר על כל החרדים שנמצאים, כן, בפייסבוק, כן. ואין להם טלפון כשר. בכל מקרה, אז מי שזה נורא מעסיק לו, ואגב, גם היו הראשונים לגנות, אם שמת לב, אני חושבת שחבר הכנסת יעקב אשר, מיהדות התורה, היה הראשון לגנות את כנס הבחירות של הליכוד, ברגע שהתפרסם, הוא אמר, מה זה, עוד לא עשו מתווה לחתונות, והציבור החרדי כל כך סובל. נכון, הוא שמיע את זה גם במליאה לדעת. בקיצור, זה מאוד מאוד מעסיק, ויש את החיבור הזה בין הליכוד לחרדים, שמאוד מעניין לראות איך הוא התפתח. תראי, אבל בסופו של דבר, השיח, יש איזו תחושה שתמיד מנסים לקחת את זה על השיח סביב החברה החרדית. גם ראינו את אותו, אני קוראת לזה פייק תחקיר, אותה כתבה בסוף השבוע בעניין ועדת החריגים. ועכשיו הסיפור הזה עם בג"ץ, עם הרפורמים והקונסרבטיבים. יש תחושה שאני מסתכלת על המערכת התקשורתית והפוליטית והמשפטית כמשולבת. כלומר, אני רואה את התקשורת חוברת למחנה רק לא ביבי וממש מייצרת פה איזשהו קמפיין משותף. והם כל הזמן מנסים לקחת את השיח למקום של החרדים, כי הם יודעים שיש פה איזשהו משהו נפיץ. וכאילו אני מרגישה שהמפלגות החרדיות הולכות איתם, לא מבינות את הקטע. מה, לא הבנתם שכאילו הניסיון הוא לעשות נזק? אני ממש לא מסכימה איתך, אני חושבת שדווקא המפלגות החרדיות מבינות שדווקא הנפיצות של החרדיות היא זאת שבסוף יכולה להחזיר להם הרבה מאוד מצביעים הביתה. תסתכלי למשל על השנה האחרונה, תראי, קודם כל הציבור החרדי, שהוא נחשב מיעוט במדינה. לחרדים, אבל מה קורה עם מחנה הימין? לחרדים אני מסכימה איתך, אבל מה זה משפיע על מחנה הימין? האם זה מסייע למחנה הימין? זו שאלה מעניינת, כי למשל אם אנחנו מסתכלים על מה שקרה אתמול עם בגץ, לא ראינו את סער ואת בנט ממהרים להגיד שהם יהיו עם החרדים בעניין הזה, הם דיברו על ועדת ניסים, שהחרדים לא בדיוק אהבו את המתווה הזה. זה נורא לא, צריך מעניין, להגיד, גדעון תראי... סער גמגם בשידור אתמול כששנשאל בעניין, לחלוקים. בהודעות הרשמיות שלו הוא לא הוציא שום דבר, למה... כי הוא לא רוצה לאבד את החרדים, והוא לא רוצה לאבד את הזה. אגב, יש מזכרים מראים שהוא מחזיק בערך ב5 מנדטים מהשמאל. אז מה את רוצה שהוא יקום והוא יכריז, אני עם החרדים בעניין הזה, ולהראות מי... גם החרדים, אגב, גם צריך לומר, גם החרדים משאירים, המפלגות החרדיות, איזשהו פתח לראש ממשלה שהוא לא בנימין נתניהו. בניגוד לעבר, כן. בפירוש, אגב, חבר הכנסת פינדרוס מיהדות התורה אמר לי אתמול,
בכל הסערה הזאת של בגץ, אם סער רוצה שנלך איתו, בשמחה רבה שיקום, שיעמוד, שיחריז שהוא איתנו, ואנחנו איתנו. עכשיו, אם אתם זוכרים... תרשו לי לא להתרשם. אם אתם זוכרים את ממשלת נתניהו לפיד בנט, ממשלת ברית האחים שהייתה, שהחרדים נשארו בחוץ, והם זוכרים מה זה להיות מחוץ לממשלה, תקופה ארוכה, לפיד אז, צריך לומר, למחנה שלו, הוא הביא כמה הישגים בנושא הזה, מאוד תסכל ומרמר את החרדים, ואני זוכר שכשהחרדים חזרו לשלטון, הם מה שקראו לזה, הם מיד עושים קונטרול Z, כמו שמחזירים את המצב לאחור. אני חושב שהם הבינו, המגזר החרדי, הפוליטיקאים החרדים יותר נכון, אני חושב שהם הבינו טוב מאוד בסופו של דבר, שהם צריכים להיות בשלטון, ולא משנה מי ראש הממשלה, גם אם הם יצטרכו להקריב את בנימין נתניהו. טוב, תרשו לי לחלוק על שניכם, אני חושבת שש"ס מחוברים מאוד לנתניהו, אני חושבת שהמצביעים של ש"ס, זה ציבור חרדי ומסורתי. המפלגה הראשונה שתערוק, ותלך עם בנט, סלש שר, סלש אולי לפיד, זה דווקא להערכתי, זו דווקא תהיה שם. יש פה מצלמות, צילמנו. זה מוקלט? כן, אני חושב בדיוק הפוך. לא נכון, לא יקרה, זו הדעה שלי. אבל יאללה, יש עוד נקודה. אבל יפה, יפה. רגע, פינקל, מה את חושבת על זה? מה את אומרת על האירועים? שנייה, אני אתן רגע את הקונטרה של יהדות התורה. היה הרי אירועים בימים האחרונים, חברי הכנסת של יהדות התורה מאוד תקפו את נתניהו בעקבות מה שהיה בפורים, שאסרו את התחבורה הציבורית וראינו את המראות של האנשים שהלכו ברגל לירושלים וזה. היה המון תקיפה של ח"כים מיהדות התורה נגד נתניהו. יהדות התורה, כמה זרמים יש ביהדות התורה? 4-5 זרמים יש ביהדות התורה? מקלב, סגן השר מקלב אומר לי ברעיון, גם אם לגדעון סער יש 30 מנדטים ולנתניהו 30 מנדטים, עדיין הולך עם נתניהו. גפני, אפילו הוא שולל את סער, הוא שולל כמובן את לפיד, הוא שולל מכל וכל, אז יש כל מיני זרמים. בסוף של דבר, יהדות התורה מתכנסת, ותראו, הסיפור השתנה, אנחנו לא באוסלו, ואנחנו לא ב... המערכת הפוליטית השתנתה לגמרי, יש פה מערכת משפטית, והציבור החרדי הולך עם הימין מלא מלא בעניין הזה. כאילו, מי חושב שביחד עם סער ולפיד הם יוכלו לעשות משהו בעניין הזה של בגץ עכשיו עם הגיור? מי חושב? החרדים יודעים היטב. אז כל האמירות שנשמעות והאיומים. ברשותכם, אני אקח ברבון מוגבל, אני חולקת עליך גם בעניין של ש"ס. ברבון מוגבל, אבל בסוף, לא, רגע, צריך גם להבין, אבל בסוף, מרכיב עיקרי בקואליציה זה יהיה החרדים. והם יקבלו מגדעון סער, בגדול את מה שהם ירצו. את יודעת מה? אני אפילו חושב שיהיו מפלגות בשמאל שיהיו מוכנות להקריב את הדברים האלה, רק לא ביבי. נכון. רק שביבי ילך. זה ברור. חבר'ה, אני חושב שבניגוד לכל הסבבים הקודמים, הסבב הפעם יתרכז יותר ויותר ברק לא ביבי, ואיך מדיחים את ביבי, ואני חושב שצריך לשים לב לדבר הזה. טוב, עדכון שלך לגבי ישיבת... יש קודם כל אירוע של הליכוד שבוטל. נכון, יש, היה אמור, אגב, זה, יש יוצאות הודעות כל הזמן בנושא הזה, היה אמור להיות אתמול אירוע עם 300 משתתפים רק למחלימים ומתחסנים. כן, היו תקיפות, ירוק. כמו שאמרתי מקודם, מכיוון יהדות התורה, כי הרי באמת, אגב, נורא קשה להסביר את זה, יערה, זאת אומרת, איך אנחנו מביאים פה, אסור עדיין על כינוסים במקומות סגורים, בתי הקפה עדיין לא נפתחים, אם אני לא טועה, נפתחים ביום ראשון. לא, אבל לקרוא לאנשים, להגיע לקניון הגדול בפתח תקווה, לחנות ספרים, מה שגדעון סער עשה אתמול, כדי שהוא יחתום להם על הספר, זה בסדר. הוא הוציא ספר. אני לא יודע איזה ספר, כל אחד עכשיו מוציא ספר. כן. כן, בנט רין הוציא ספר, שר הוציא. בסדר, יפה מאוד, הוציא ספר. אני חושב שבמיוחד בתקופה הזאת, זה חוסר אחריות. אגב, נכנסים... גם, רגע, גם אם זה בקניון עובד במסגרות של התו הירוק והתו הסגול, זה לא משנה עדיין, הקריאה לאנשים בתקופה הזאת שאנחנו מנסים לבקש מאנשים לצמצם מגעים, גם אם לא סגר, זה נראה לי כרגע חוסר אחריות. לא דיברו על זה בתקשורת, לירן. נכנסתי אתמול לסטורי של שר, והם יראו שם את שר חותם על ספרים, ויראו שם את התור בחוץ. מחוץ לחנות הספרים, בתוך הקניון. כן, הוא ברור, זה בייצר התקהלות. תור ארוך, אנשים עומדים כאילו צמודים אחד לשני. בהחלט. וזה גדעון סער בחוסר אחריות שלו. טוב, אבל בואי נחזור באמת לאירוע של הליכוד. אבל מה את מצפה? זה ברור שבתקשורת... אין לי ציפיות. לא, אין לי ציפיות. תראי, אבל אני חושבת שצריך להתייחס פה לעוד איזושהי זווית, שקמפיין הליכוד משדר איזשהו חוסר יציבות בימים האחרונים. אנחנו גם רואים בסקרים האחרונים שהתפרסמו שהליכוד לא מטפס בסקרים, ויש איזשהו, לכאורה, מה שאנשים טוענים, הקמפיין של הליכוד עדיין לא התחיל. אולי באמת בגלל שהליכוד כל כך רגיל לקמפיינים של שטח ושטח ושטח, אז הוא מנסה לעשות שטח, אבל מה לעשות? זה לא כזה סבבה לעשות שטח היום, כי זה עוד לא כל כך מותר וכן מותר, ויש שם איזושהי תחושה של, שהקמפיין של הליכוד לא מאוד יציב, לא מאוד רוצים, לא מאוד יודעים מה רוצים לעשות שם, ומאוד מעניין לעקוב ולראות מה יהיה בימים הקרובים. אתמול דימיתי את זה לאיש...
תחרויות כוח שסוחבים את המסעית, ככה אני מרגישה שנתניהו סוחב את כל המסעית לבד. השרים, גם אם מתראיינים, כל אחד מתראיין בעניינים שלו, הם לא עם הסכין בין השיניים כמו נתניהו. זה לא עכשיו, נגיד, המפלגה של בנט או המפלגה של שר, שהם מרגישים שהם חייבים. יש פה איזושהי שכיחות בליכוד, לירן, אתה מסכים איתי מה אני? שכיחות בליכוד. זה באמת האופי המנהיגותי של נתניהו. השרים, לא נתניהו, השרים. נתניהו מבין את התמונה, השרים פחות. אני חושב שזה גם ניתוק. חושב גם ניתוק. השרים מנותקים? כן. אולי הם כזה התרגלו כבר לתחושת ניצחון כזה? יש שרים בליכוד. אני חושב שתחושת הכוח. אבל מתברר שלא, אנחנו מסתכלים על הסקרים, הזכיחות הזאת היא טעות, היא טעות גדולה. בוודאי, יש שרים בליכוד שלא... אם הם לא הסתערו בכל הכוח, אבל אגב, אתמול מיקי זוהר פרסם שאישרו עוד תקציב של 1,000,000 שקלים לפעילות שטח. יש חלוקה לפי מחוזות, כל אחד מהשרים בליכוד, מחברי הכנסת בליכוד, אז ככל הנראה הם מתחילים טיפה להתעורר. מיליון שקלים, שאגב, זה כלום, וצריך להסביר למה, כי יש 10 מחוזות, זה אומר בערך 100,000 שקלים למחוז. תקשיבו, במושגים של קמפיין, זה 1,000,000 שח, זה פירורים, פירורים, פירורים. אבל השאלה מה אם זה יתרון? אני רק רוצה להגיד, יש שרים בליכוד שלא יודעים מה זה אופוזיציה. זאת אומרת, זה לא נתפס בכלל. מעולם, זאת אומרת, לא חושה, אתה יודע, יש שרים, היום שאתה מסתכל על מערכת הפוליטית, אז חברי כנסת ושרים בכירים שרוצים ככה בשיניים, אז הם מתדרכים עיתונאים ויושבים איתם וזה. שרי הליכוד, הם זורקים, נתניהו יציל אותם בסוף, זו התחושה. טוב, בואי נעבור... חשוב להעיר אותם ולהבין שהספרות הזאת היא לא... קבינט הקורונה אתמול, צעקות, מנדלבליט, נתניהו, כחול לבן, עושים קטע קצת מוזר. אני לא רוצה להתבטא בצורה לא עדינה, אבל זה קצת נשמע פרפורי הגסיסה של כחול לבן. יש כאילו איזשהו ניסיון בכחול לבן לעשות רעש. בואו שידברו עלינו, בואו שזה. תראי, יש עכשיו הרבה מתקפות. יש בשבוע שעבר התפרסם מכתב מבחירים במערכת הביטחון שקרא לבני גנץ להתפטר. יש עכשיו, אנחנו רואים גם שבסקרים... מימד החמישי חזר עלינו. המימד החמישי חזר, שזה סוגיה לא פשוטה. יש שחשים מותקפים במפלגה. לא, אבל בואי נתמקד באתמול בקבינט הקורונה. זה היה איזשהו סוג של אמירה. נתניהו יצא, אם אני לא טועה, קראו לו לאיזשהו עניין, וכאילו בני גנץ בא ואמר, בנו לא יזלזלו, והורה לכל כל השרים של כחול לבן לחבוט את הזו. טוב. טוב, הקיבוץ. אפרת, תשארי איתנו כאן באולפן, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' שמצטרף אלינו. שלום, שלום, הציונות הדתית. שלום יערה, אחר צהריים טובה. טוב, בוא נתחיל קודם כל עם החלטת בגץ מאתמול, איך אתה מתייחס אליה? תראה, החלטת בגץ היא חמורה מאוד גם בהיבט של המדינה היהודית וגם בהיבט של המדינה הדמוקרטית. אז קודם כל במהות יש כאן כרסום מאוד משמעותי ברוב היהודי, באופי היהודי. בעקרונות של חוק השבות, שעליהם מתבססת מדינת ישראל באמת מאז הקמתה, נלך צעד שניים קדימה, כמה שנים קדימה, אפשר כאן לגייר אלפי, אולי עשרות אלפי מסתננים, סודנים, אריטראים, רבנים פיקטיביים, שיצרו גיורים פיקטיביים, בכל מיני זרמים פיקטיביים, זה דבר שהוא חמור מאוד. בהיבט הדמוקרטי, אז שוב ושוב ושוב, בגץ נכנס לתוך המרחב שהכנסת, והמערכת הדמוקרטית אמורה להכריע בו. ואני ברשותך רוצה רגע רק להבהיר נקודה, כי אני שומע גם אנשים בימין שנופלים למלכודת הזאת של השופטים, שכאילו הכנסת אשמה כי 15 שנה היא לא חוקקה. אז א', בואו נדבר על הסבלנות ועל הסטופר. הרי אם הבדואים בנגב, כשיהודים שעשרות שנים הבדואים יושבים להם על הקרקע, מבקשים מבגץ לקצוב לוחות זמנים למדינה, מתי היא מפנה את הקרקע שלהם ומחזירה את זכות הקניין, בגץ מקפיד לא לעמוד מעל הראש של המדינה עם סטופר, כי יש תהליכים חברתיים מורכבים. בסופו של דבר, כן, אבל אתה, תראה, אתה מספיק, אומרת, אתה מספיק... רגע, לא, יערה, לא, עוד כן, משפט, כן, יערה, כן. יערה, עוד משפט. זאת אומרת ש-15 שנה, אנחנו כחברה, הרי הכנסת מייצגת אותנו, לא הצלחנו לגבש רוב או להכרעה או לפשרה בסוגיה הזאת, וזה בסדר, אנחנו חברה הטרוגנית שמתווכחת בהמון המון סוגיות. לחשוב שאפשר לאנוס את המציאות אל תוך איזה פסק דין חותך ומכריע, כי הכנסת לא הצליחה תוך 15 שנה לחוקק, בעיניי זה הזוי לחלוטין. שוב, מי שמביא את זה לקצוות ואחר כך מייצר מחלוקות ופילוגים, במקום להבין שכן, יש סוגיות שעדיין קשה להכריע בהם, נשארים במרחב העמום, הגמיש, מרחב שיש בו פשרות, דמוקרטיה היא מרחב של פשרות, משפט הוא מרחב חד, חותך, סכין, כן, כשר, פסול, מותר, אסור, השם זכאי, חוקי, לא חוקי, ככה הורסים את המציאות, וזה אגב העיוות הכי גדול בתפיסת הכל שפיט של האקטיביזם השיפוטי. כאילו הכל חייב להיות חתוך בסכין, ובעיניי זאת שגיאה קשה. ההשלכות של ההחלטה הזאת, בוא ניקח אותך 20 שנה קדימה. אתה יכול לראות מצב שחוק השבות הופך לאיזה אות מתה במדינת ישראל? זה ברור.
אמרתי, זה בסופו של דבר, זאת ההשלכה של פסק הדין הזה. גם אם זה ייקח עוד שנה ועוד שנתיים, ויעברו עוד איזה עתירה, הרי כבר יש עתירה שמבקשת לאפשר לגייר כאן את כל הסודנים שקיבלו מעמד של תושבות ארעית, כן, איזושהי הגנה קולקטיבית, כי אי אפשר לבדוק את בקשות המקלט שלהם. אז בוא נגייר אותם, יאללה, יש כבר עתירה של התנועה הקונסרבטיבית, נדמה לי, למה לא לגייר אותם? זאת המשמעות בעצם, כן? יש כאן עשרות אלפי גויים ששוהים כאן שלא כדין, או בכל מיני מעמדים הרעים, אז עכשיו אמנם זה רק על מי שנמצא כאן כדין, אחר כך הרחיבו את זה למי שלא נמצא כלא כדין, כי בסוף הוא רוצה להתגייר, למה לא? ואם הגיור הרפורמי הוא לגיטימי, אז למה לא לתת לו, ולמה רק אורתודוקסי? בסופו של דבר מדינת ישראל בנויה על רוב יהודי, ועל היותה מדינה של העם היהודי, והיא בנויה על חוק השבות, שאומר, אין כאן הגירה, יש כאן עלייה של יהודים. וכשאתה פותח את הפתח למי שאינם יהודים דרך חוק השבות, ואתה מרחיב את היכולת שלהם להגדיר את עצמם יהודים, הם פשוט לא יהודים, אין מה לעשות. יהודי, תראית מה, אני, באחד הוויכוחים שהיו לי עם יאיר לפיד וויגדור ליברמן על הנושא של סעיף הנכד בחוק השבות, אז הם אמרו לי, האנשים האלה יש להם דם יהודי. אז אמרתי, תראו, אתם פשוט גזענים. יהדות זה לא דם. דם יהודי לא יותר כחול מכל דם אחר, או יותר אדום מכל דם אחר. יהדות זה מושג הלכתי, או שאתה יהודי, או שאתה לא יהודי. עכשיו, זה כמו שאני אקבע מי יכול להיות שופט במדינת ישראל? מה פתאום שהחוק יקבע? מה פתאום שיצטרכו ללמוד X שנים? מה פתאום שיצטרכו X תעודות? מה פתאום שיצטרכו לעבור ועדה למינוי שופטים? אני החלטתי לקבוע חבר הכנסת סמוטריץ', אני חייבת להגיד לך שאת העמדה הנוקבת הזאת, אני שומעת אצלך ואני שומעת במפלגות החרדיות, ואפילו בליכוד הייתה ככה תגובה שהייתי מצפה לטיפה יותר. אני לא שומעת בכלל, גדעון סער, אין מה לדבר בכלל. לא הייתה שם, היה שם איזשהו גמגום. תשמע, אם אתה עם הימין... אני חושב שזה קו השבר. כן. זה קו השבר. הייתי אתמול הגדרה יפה של יאיר שרקי, נביא גאולה לעולם, ונצטט דבר בשם אומרו. קו השבר שמחלק את הפוליטיקה הישראלית ואת החברה הישראלית בין המאמינים, המחנה האמוני, הימני, שהוא בדרך כלל יותר מסורתי, יותר מחובר לערכים ולזהות שלו, לבין המחנה האחר. ומה שבאמת עצוב לי זה שלמרות שהמחנה האמוני הוא רוב במדינת ישראל, והרוב הזה באופן טבעי משתקף בכנסת, כי אנחנו בדמוקרטיה ייצוגית, אז כמעט בכל סקר יש קרוב ל-80 חברי כנסת בסוף מהימין. יש מפלגות, לצערי, שבגלל כל מיני שיקולים אישיים, בין אם זה משקעי עבר, כעסים, אלבונות, או איזה שהם יומרות אישיות, לדחוק את הקץ ולהיות ראשי ממשלה כאן ועכשיו, מחר בבוקר, בעשרה מנדטים, מוכנים במקום ללכת לממשלה ימנית, עם כל מפלגות המחנה הלאומי, ממשלה שתשמור על הזהות היהודית של מדינת ישראל, ותחזק את היסוד הציוני והיהודי שלנו בנגב ובגליל וביהודה ושומרון, ותעשה את התיקונים הקריטיים במערכת המשפט, הולכים להקים ממשלה עם השמאל, עם יאיר לפיד, עם מרב מיכאלי, עם ניצן הורוביץ, איתם בוודאי, תראי, גדעון סער מיד בתחילת הקמפיין, פרסם תוכנית לתיקון מערכת המשפט. אפשר להתווכח על פרטים של התוכנית. אבל אני אומר, גדעון, דחילה, כמה אפשר לזלזל באינטליגנציה של אזרחי ישראל? אתה באמת חושב שבממשלה עם יאיר לפיד אתה תקדם סנטימטר מהתוכנית הזאת? תחליט, אם אתה רוצה לקדם רפורמה במערכת המשפט, אתה צריך לבוא לממשלת ימין. אתה הולך עם השמאל, אתה הולך להפוך את יאיר לפיד ומרב מיכאלי וניצן הורוביץ לשרים בכירים בממשלה שלך. אל תעבוד עלינו לפחות ותגיד שאתה גם הולך לקדם מדיניות ימין, כי זה פשוט לא עובד. חבר הכנסת סמוטריץ', אני חייבת להגיד לך, התחושה שלי שאני מסתכלת גם על הקמפיין שלכם וגם באופן כללי על מחנה הימין, אתם תקועים בלופ אינסופי. כל הזמן יש עכשיו תחקיר ועדת החריגים, הימין הולך אחריו. עכשיו בגט מקבל החלטה, הולכים אחריו. ועוד אני מוסיפה לזה, מערכת המשפט מנהלת פה את כל המדינה. היועץ המשפטי מחליט שחיסונים צריכים לחזור לחול. פוגלמן מחליט שרעיון עם פוליטיקאים, ראש הממשלה לא יכול להיות משודר, אז הוא לא ישודר. המערכת המשפטית פשוט חונקת את המערכת הפוליטית. זה כבר, אני לא ראיתי דבר, אני לא זוכרת דבר כזה במערכת בחירות. פשוט חונקת אתכם ואתם נגררים אחרי כל הדבר הזה. אנחנו נגררים. אני הבאתי את שמחה רוטמן, מי שיסד את התנועה למשילות ודמוקרטיה, להיות מספר 4 אצלי, כי אני כבר שנים מבין את האתגר הזה. עוד מתקופת היותי ברגבים, את מכירה מצוין את האג'נדה שלי בכנסת, בכל השנים האחרונות. שמחה ואני, לפני שבוע, הרבה לפני פסק הדין הזה של בג"ץ, שטחנו בכמעט שעה תוכנית מפורטת לרפורמת עומק של הציונות הדתית במערכת המשפט. זה לא רק פסקת התגברות, זה לא רק שינוי השיטה של בחירת השופטים, זה לא רק פיצול תפקידי היועץ המשפטי לממשלה והחזרת המגבלות על זכות העמידה וביטול עילת הסבירות על החלטות של נבחרי ציבור בכנסת ובממשלה ועוד ועוד ועוד. טוב. זה בלב האג'נדה שלנו. אגב, אם יש ביקורת וצריכה להיות ביקורת, זה על הליכוד ועל נתניהו שבמשך 13 שנות שלטון בלם בגופו כל תיקון כזה, ואני מאוד מקווה שאם נצליח עכשיו להרכיב סוף סוף ממשלת ימין אחרי הבחירות האלה, אנחנו נכריח אותו לעשות את התיקונים שהוא לא עשה עד היום. תגיד, ההשפעה שלי, תגיד, כמה אתה מודאג מהסקרים? כמה ציפית להיות היום בסקרים שלושה שבועות לפני הבחירות? לא יודע. אני באמת לא מתעסק בזה, אני לא פרשן פוליטי. נו, לא, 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 לא. המון המון אנשים טובים. חבר הכנסת סמוטריץ', ממה תהיה מודאג אם לא מהמנדטים?
אני עובד קשה עם המון המון אנשים כדי להצליח, גם כדי שהציונות הדתית תצליח, גם כדי שיהיה מצפן ועמוד שדרה ערכי, אידיאולוגי בממשלה שתקום, אבל מה שיותר מטריד אותי זה תמונת המצב בכלל של הגושים. מה שמטריד אותי, כמו שאמרתי קודם, זה מפלגות שמגדירות את עצמם ימין, סוג של עובדות על הציבור, מאחזות עיניים ומבטיחות לשאת את ערכי הימין והציונות הדתית, אבל בפועל פוזלות לממשלה עם השמאל, שבה מאוד ברור, את יודעת מצוין. לא, אני צריכה את השמות, אני אשמח. לצערי זאת אסכולה, אני קורא לזה יערה מורשת ליברמן. הרי אביגדור ליברמן היה הראשון בסבב א' ב-2019, שפשוט בגד בימין, האיש רץ על טייטל של ימין, ובגלל איזו יריבות אישית ואיבה אישית שיש לו עם נתניהו, ערק מהמחנה, לקח אותנו לשנתיים נוריות והיומות, והאיש חסר האחריות הזה, הוא אשם בזה. גדעון סער הולך עם מורשת ליברמן? לא הקים לממשלת ימין. אני לצערי הרב רואה גם את סער וגם את בנט מדברים על ממשלה עם יאיר לפיד ועם מרב מיכאלי. אמרה את זה הילד שקד הבוקר בראיון ברדיו, העיקר לא לשבת עם נתניהו ועם הליכוד. נתניהו כן. רחוק מלהיות מנהיג ימין מושלם, אבל ללכת בגלל שהוא לא מושלם ולהקים ממשלה עם השמאל, שמאל שנמצא במיעוט, אמור להיות באופוזיציה, להחזיר אותו למרכז הבמה דרך הדלת הראשית, לתת לו להיות תפקידים בכירים ולעשות נזקים אדירים במדינת ישראל, זה משהו שאני לא מצליח להבין אותו, ואני מקווה שהם יתעשתו מהר, יחזרו הביתה למחנה הלאומי, יעזרו לנו לממש את הרוב שיש למחנה הלאומי בציבור הישראלי, ולהרקים כאן ממשלת ימין טובה, שאגב, מיד עם הקמתה תצטרך לתקן את פסק הדין הזה של אתמול, ולוודא שרק גיורים ממלכתיים מוכרים במדינת ישראל, ואין חיה כזאת, גיורים רפורמים, ואחר כך תתמודד נכון מול שורה של אתגרים שאנחנו מתמודדים איתם, במקביל למשבר הקורונה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', הציונות הדתית, עוד נשתמע. תודה רבה. תודה גם לך. אלה הדברים. טוב, גדעון סער ובנט הולכים במורשת ליברמן. בסדר. משהו שאני שומע, אני פשוט בימים האחרונים על מה שנקרא ממשלת ימין על מלא וממשלת ימין על מלא. אני חושב שצריך להגיד לציבור את האמת. אחד, הייתה פה ממשלת ימין מלא. כן. בואי נדבר... ב-2015? בואי נדבר... ממשלה, כן, אחרי ש... כן, כן. בואי נדבר רגע על אותה הישגים. מה עשתה ממשלת הימין המלא במערכת המשפט? מה עשתה ממשלת הימין המלא במשטרה? מה עשתה בכלל במערכת אכיפת החוק? לא השתנה שום דבר? לא, במערכת הפוליטית. אני מדבר כרגע על מערכת החיפה, מדברים כרגע על מערכת המשפט, מה שהוא אמר. כן, אני שואלת אותך, אבל איראן, אתה צודק לגבי 2015, אני שואלת, אבל אנחנו 5 שנים אחרי, 6 שנים כבר, 2021 אנחנו. השתנה המון במערכת הבעיות הפוליטית, מבחינת התפיסה. לא התחילו לא ב-2015 וגם לא ב-2011. כן. התחילו הרבה לפני, זה מדובר כבר שנים הדבר הזה, אבל איכשהו זה לא טופל, זה אחד. שתיים, לגבי שמאל, שמאל, שמאל שהוא דיבר, צריך להזכיר בסוף, שמי שהכניס את השמאל לממשלת הימין בעבר, היה דווקא ראש הממשלה. גם את זה צריך להגיד. טוב, אתה רוצה לשמוע את תגובת ימינה? אפרת, את מוכנה לזה? תגובת ימינה. לא, זה כמו טקס כבר כל יום. כן, לצערנו מרגע שבחר לפצל את הימין, כל הקמפיין של סמוטריץ' ובן גביר מפוסס רק על הכפשות, ימינה הוא מתקפות אישיות נגד בנט. במקום להציג חזון, סמוטריץ' ובן גביר רק מכפישים אחרים. רק ימינה תאחד את העם ותזניק את הכלכלה עם תוכנית סינגפור, חבר'ה. בפעם המיליון בנט מוזמן לאולפן הזה, אני אשאל אותו גם על תוכנית סינגפור, גם על ההכפשות, אני רוצה לשמוע את התשובות, פשוט קשה לי ככה לתקשר עם ימינה. את רומזת שבנט... אני לא רומזת, אני אומרת, בנט לא מתראיין אצלי, וגם המספר 2 במשרדה. למה? אתמול הייתה סערה קטנה בימינה, התפרסם איזשהו סרטון של איילת שקד, שהיא אגב יש לתן יוזמה נורא חמודה לכבוד יום האישה הבינלאומי, שבעוד שבוע רצה... זה למען, זה נגד אלימות נשים? כן, נגד אלימות נשים. זה חשוב מאוד, כן. אכן, קמפיין נהדר, והיא לקחה יוזמה והצטרפה, שזה דבר מקסים. מי שקצת מכיר איך זה עובד באולפנים, יודע שפשוט כשהבן אדם שר, לא שומעים את כל הרקע מסביב, והוציאו, בוא נגיד, הקלטה מאוד לא מחמיאה שלה, חומר גלם לא ארוך ולא יפה. ואגב, מי שנזעק להגן עליה היה דווקא סמוטריץ'. מי הוציא את זה? מי הוציא את זה? היא טענה, בתגובה הרשמית של איילת שקד, הייתה מפלגה מתחרה. את יכולה להציע? אנחנו לא נכון לנו אלה לנחש. רגע. בואי, מי המפלגה המתחרה? שנייה, מי המפלגה המתחרה? שאלה יפה. אוקיי, אז אני אגיד לך שאני ניסיתי לברר, ושאלתי אנשים מאוד רלוונטיים במערכת הפוליטית, אף אחד לא יודע. אני יכול להציע? בבקשה. אני אגב דיברתי עם בועז גולן הבוקר. אני מבינה לאן אתה הולך, אתה טוען שאיילת שקד פרסמה את זה. וואי? לשם אתה הולך. לא? את קוראת את מחשבותיי? לא, יש לי שתי טענות. קוראת את מחשבותיך? קודם כל, אני טוען שזה ספין עלוב. וואו. אוקיי? אני חושב שזה ספין עלוב. לא יודע, אותי איכשהו זה לא כל כך הצליח לעבור. אני ראיתי את הסרטון הזה, אני מודה שגיחכתי וצחקתי כי הוא מצחיק, אבל לא מעבר. אני לא רואה פה איזושהי סיבה אמיתית, מהותית,
וזה שוב, זה רק דעתי, כן? אמיתית ומהותית, שאיזו מפלגה מתחרה, תבוא ותוציא את זה, נראה לי שיש הרבה... למה? אנחנו חייבים... יודעים נמוך, למה לא להגיד? לא. אנחנו חייבים לעבור לחבר הכנסת סובה. אני רק אגיד משפט. הבוקר, גם דיברתי עם בועז גולן, תוכנית הבוקר כאן ב-20, אמרתי פחות או יותר, לא אמרתי ספין עלוב, אבל יפה לירן, אמרתי שגם לדעתי זה ספין. אני חושבת, קודם כל, אנחנו זוכרים תוכניות ריאליטי, נכון? אגב, אם זה לא ספין, אז עלוב מי שפרסם את זה. אוקיי. אם היו רוצים באזור של הילד שקד להוציא של מפלגה מתחרה, היו מפרסמים מי זה המפלגה מתחרה. ברגע שהם לא פרסמו, אגב, זה יכול להיות גם חברת ההפקה. נכון, יכול להיות חברת ההפקה. או שמי יודע, אולי הילד שקד הולכת לזמר במסכה. אבל הנקודה החשובה היא לדבר על זה שדווקא סמוטריץ' היה חשוב לו להגן עליה. הוא קרא לכבד אותה. את צודקת, זו הנקודה שלי. היא צודקת, אנחנו סטינו מהנושא, צודקת. כן, נושא, לכן פתחתי את זה. כי התגובה של ימינה שבאה להגיד שסמוטריץ' כל הזמן מקטין אותם וזה, הנה, זה לא נכון. יפה. זה לא נכון. סמוטריץ' אומר את הקודם. מעניין. חבר הכנסת יבגני סובה מצטרף אלינו, ישראל ביתנו, שלום שלום. שלום, צהריים טובים. תגיד, איך הולך אצלכם? אני רואה קצת תקיעות במנדטים. אני חושב שהתורה הסקרים לא נכונים, אצלנו הכל בסדר, אנחנו גם מרגישים את השטח, ואני חייב להגיד שאני מסייר הרבה, גם אביגדור ליברמן מסייר הרבה, כל החברים שלנו מסייעים מסיירים בשטח, ואני כן מרגיש פה תנופה, דרך אגב, תמיד אצלנו, לישראל ביתנו, דרך אגב, גם לש"ס, תמיד נותנים פחות ממה שאנחנו מקבלים, כך שיש לנו אופטימיות, ואופטימיות אפילו מעבר לאופטימיות זהירה. אתם לא נזכרים טוב, גם החברה הערבית, נכון, זה צריך להגיד. טוב, תשמע, חבר הכנסת סובה, אתה התחסנת? אפשר לשאול אם התחסנת? כן, התשובה כן. קורא לציבור. עוד לא עשיתי את החיסון השני, אבל פעם ראשונה התחסנתי. אני אמור לעשות את זה בסוף שבוע, חמישי או שישי החיסון השני, כן. קורא לציבור להתחסן? כן, בוודאי, איזה שאלה, כן? לא, זו שאלה... אני התנגדתי, אני חייב להגיד פה, בואו נשים פה נקודה. לא, תודה ששאלת איזה שאלה, כי זה בדיוק העניין. אתם פשוט לא קוראים בקמפיין שלכם להתחסן, אז זה מעניין אותי. לא. למה? בגלל זה אני עולה לשידור אצלך, ואני אומר לכולם, ללכת להתחסן. אביגדור ליברמן הלך להתחסן. כל החברים שלנו חוץ מאלי אבידר, שהוא מאמין ביוגה, וגם הוא לא קרא לו להתחסן. גם אני מאמינה ביוגה והתחסנתי. אנחנו כולנו מחוסנים, הנה אני מנצל את השידור שלך, אני קורא לכולם ללכת להתחסן, אני גם אגיד לך עוד משפט. אני גם דוחה את כל הפייק ניוז באשר לאוכלוסייה מברית המועצות שכאילו לא מתחסנת. חבר הכנסת סובה, רגע, אני רוצה ברשותך, חבר הכנסת סובה. אחוז האוכלוסייה הזאת מאוד גבוה של החיסונים, וכך שאני חושב ש... כולנו צריכים להתחסן, הדבר הזה טוב, ואנחנו גם קראנו לכולנו, כל מי שיכול להתחסן ואין לו שום מניעה רפואית להתחסן, חייב לעשות את זה, ככה אני קורא לכולם. חבר הכנסת סובה, חבר הכנסת אלי אבידר, חבר בכיר במפלגה שלכם בישראל ביתנו, האם מקובל עליך שהוא למעשה, לא רק שהוא לא מתחסן, הוא אמר, התראיין בכלי תקשורת ואמר, לא מתאים לי להתחסן, ובעצם יצר פה אולי, אתה יודע, כלפי אנשים בציבור, איזושהי תחושה שלא בטוח שכדאי להתחסן בזמן שמנסים לשכנע פה את כולם להתחסן. אתה מרגיש בנוח עם זה שהוא אדם שמתייחס לחיסונים בצורה כזו, שזה עניין של חיים ומוות. האם אתה מרגיש בנוח שהוא חלק מהרשימה שלך? בשאלה שלך יש שלושה חלקים. יש את החלק העובדתי וחלק אמוציונלי. בוא נתחיל מהחלק העובדתי. אלי אבידר לא קרא לאף אחד לא להתחסן. הוא פשוט שאל אותו, מה אתה חושב? אז הוא אמר את דעתו, הרי אתם כל הזמן אומרים, אין דמוקרטיה בישראל. אז כל אחד חושב מה נכון לעשות, נכון? אז גם אצלנו יש, תאמינו לי, יש גם דמוקרטיה וחופש הביטוי. זה נתחיל מזה. עכשיו, זה לא עמדת המפלגה, וזה גם לא עמדתו, הוא לא קרא לו להתחסן. הוא פשוט אמר שהוא מאמין ביוגה. אני יודע, יש אנשים שלא יכולים להתחסן, יש כאלה שחוששים להתחסן. תעשו היום סקר, תראו שיש עדיין אחוז באוכלוסייה שהוא חושש. אז לכן אני מבקש מכם להפסיק לעשות את הספין הזה, משום שעמדתו של אלי אבידר באופן אישי, זה לא עמדתה של המפלגה. Okay. הנה אמרתי לכם כרגע, כולנו מחוסנים חוץ ממנו, מפלגה לא מתנגדת לחיסונים. אני גם אמרתי מיום הראשון, אני אגיד לכם עוד משהו, עוד סוף, okay. אשתי דוקטור לביולוגיה, אז היא אמרה לי, אין שום בעיה, אני גם שמעתי והקשבתי בקשב רב לשמונה שעות של הדיונים ב-FDA של פייזר, ורציתי לענות לעצמי למספר שאלות, אני חייב להגיד שלא את כל המידע קיבלתי, אבל חלק מהשאלות שהיו לי, קיבלתי תשובה, ולכן לא תמצאו אותי אומר משהו, וגם את ליברמן, לא להתחסן. כן, אבל לבוא ולהגיד כמו שחבר הכנסת אלי אבידר, לבוא ולהגיד כמו שחבר הכנסת אלי אבידר אמר... אליטה, בוא, אנחנו מכבדים אותך. כן, עוד משפט והשאלה הבאה. כן, עוד משפט. אם אני כבר עולה, אז תני לי חצי דקה. תבוא יותר, אתה מוזמן. זה ששאלנו שאלות קשות, שאלנו באשר לחיסיון המידע, באשר לשימוש
השימוש בחיסונים, באשר לכמות המספקת של חיסונים. זה השאלות שכל אחד נבחר ציבור חייב לשאול במסגרת העבודה שלו, במסגרת הוועדות המתאימות, וגם בשאילתות שאנחנו שלחנו למשרד הבריאות. אבל לבוא ולעשות לאום ולהגיד שאנחנו קראנו לא להתחסן, זאת גם החובה העיתונאית שלנו כעיתונאים. השאלה היא, אלי אבידר אמר בריאיון ל-103 FM שהוא לא מתכוון להתחסן, זה אינטרס של נתניהו להכניס אותנו לטרפת. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, כחבר כנסת שיושב איתו באותה מפלגה, האם נחה דעתך מההתבטאויות האלה? לירן, אתה יכול להתקשר לאלי אבידר ולשאול את השאלה האמוציונלית. אני אומר לך לא שכל אמוציונלית, אני שואל אותך מה אתה חושב. מה שהוא חושב. אם אני אשאל אותך עכשיו שאלות של כל מיני עיתונאים שהם העמיתים שלך, האם לא נסכים למפלגה שלך? מה זה רלוונטי לעמדתי האישית באשר לנוח או לא נוח? אני אומר לך שיש עמדות ברורות באשר לחיסון. אמרתי לכם את זה כרגע. זהו, בזה צריך להפסיק את כל הספקולציות. אם אתם ממשיכים לעשות הספקולציות, אז אתם משחקים לא, הבאנו לך ציטוטים. את זה לפוליטי. אני גם אמרתי מהם ראשון, צריך להפריד בין פוליטיקה לחיסון. טוב. שני דברים שונים. תפרידו, מי שעושה לצערים, מי שעושה שימוש בחיסון, זה דווקא ראש הממשלה, שכל הזמן אומר, אני הבאתי, אני הבאתי. כאילו הוא שילם את זה מכיסו, הוא שילם את זה מהכיס של כולנו, הוא עשה את זה כראש ממשלה עבור כולנו. זה ממש לא עניין של כסף. זה לא עניין. שישבים בוועדות המתאימות. קודם כל, תשובות בוועדות תמיד צריך לתת, אבל זה לא עניין של כסף. זה עניין של ראש ממשלה שמתקשר לפייזר, מביא לפה חיסונים, מביא לפה מפעל חיסונים. אתה יודע, זה לא עניין של כסף, זה לא כמה עלה לנו מהכיס. אבל תשמע, קודם כל, הדברים שאמרנו זה ציטוטים, לא הבאנו פה ספקולציות, זה חשוב לי לומר, אבל חבר הכנסת סובה, אני רוצה להתייחס לעוד איזה עניין. חוק הלאום בוא שאתם... תתחסו לפינדרוס בבקשה, כי בשביל זה עליתי לשידור. עלית בשביל פינדרוס? פינדרוס, אז מה, פינדרוס, מה שווה כל פינדרוס, הרעיון הזה? פינדרוס בוא? יודע שעלית בשבילו? אנחנו נשאל אותך, אני חייב להגיד שאתמול, אני מכיר את יצחק פינדרוס בכנסת, ודרך אגב, אני חושב שמבחינה אישית אין שום בעיה, ואני גם מעריך את ההתעקשות שלו. אבל יצחק פינדרוס, ובמה שהוא אמר, קודם כל הוא אמר שטות גמורה ומוחלטת, אני לא יודע אם הוא מצטער או מצטער, לא יצא לי לדבר איתו, ואז אני אשאל אותו, קצת התבטא היום קצת אחרת, כן. כן, אני חושב שזה גם שטות, אבל גם שטות שזה גם תפיסת העולם של חלק מהחרדים, לצערי, אני אומר את זה לצערי, משום שזה לא ויכוח, זה לא ויכוח בין שני אנשים, זה הוויכוח אידיאולוגי, זה הוויכוח בינינו ליהדות ארצות הברית למשל, שלמעלה מ-50% שם רפורמים, אני רואה איך הם התייחסו למתווה הכותל, איך הם מתייחסים למתווה הגיור, כלומר פינדרוס במקרה הזה הוא לא אישיות ספציפית, יצחק פינדוס, הוא מייצג פה עמדה, הוא מייצג את התפיסה. לצערי, אני אומר את זה בצער רב, התפיסה הזאת היא חלק מהקואליציה הנוכחית, משום שראש הממשלה... חבר הכנסת סובה, אתם תמכתם בחוק הלאום. על מה אתה מדבר איתי? הוא היה מעביר את זה. על מה אתה מדבר איתי? אתם תמכתם בחוק הלאום. אתם תמכתם בחוק הלאום, עכשיו ליברמן חוזר בו, אבל אתם תמכתם, אתם אמרתם שזה חשוב, וצריך לצאת נגד המפלגות הלא ציוניות שלא תמכות בחוק הזה. אתה מדבר איתי עכשיו על הרפורמים? אתם תמכתם בחוק הלאום. זה שאת מקשרת בין שני הדברים, זה תשארים בשאלה בחוק הלאום. בוודאי שאני אקשר, כי... אבל אל תעשי את הקישור. אני אעשה את הקישור. אני לא פעם ראשונה מתראיין אצלך. לא, אני אסביר לך, אני אגיד לך משפט. אבל אל תעשי את הקישורים האלה. אני אעשה את הקישור, אני אעשה את הקישור, כי החלטת בג"ץ אתמול נוגעת... זכותך, אבל אני מתנגד על הקישור הזה שאת עושה. רגע, רגע, חבר הכנסת סובה, תן לי להסביר. וחוק השבות מאוד קשור גם לחוק הלאום ולמה שמנסים לעשות פה במדינת ישראל. אז בוא, אתה יודע מה, אני אשאל אותך. אתם באמת מתנגדים לחוק הלאום? אתם תבטלו את חוק הלאום? תקשיבי, בואי נזכיר, כן? קודם כל, ישראל ביתנו אכן הייתה בחלק מהקואליציה והצביעה בעד חוק הלאום. דרך אגב, אני חושב שכל חוק, אם יש אוכלוסיות שנפגעות מהחוק הזה, אז זה לא בושה גם לבדוק. עכשיו, אני חושב שבמתכונת כפי שזה חוקק אז, ואני באופן עקרוני אני לא מתנגד לחוק הלאום, אני חושב שזה חוק חשוב, ובהחלט ראוי למדינת ישראל, אחרי 72 שנה שקם חוק שמגדיר את זכותנו לארץ ישראל. אני רק אומר שאם יש אוכלוסייה, כמו אוכלוסייה דרוזית, שהיא נלחמת איתנו כתף מול כתף, והחבר'ה האלה נפגעו קשות. אני מדבר עם המגזר הזה, יש לנו חבר כנסת, חמד אמר שהוא מהמגזר, והם נפגעו קשה ביותר מהחוק הזה, אז יש מקום לתקן את החוק הזה, משום שהחברים, החבר'ה האלה, הם יותר יהודים מאשר אנחנו יהודים. אני אומר לכם את זה חד משמעית. לא הבנתי, העדה הדרוזית יותר יהודים מאיתנו? רגע, אני חייב את המשפט הזה, העדה הדרוזית יותר יהודים מאיתנו?
אני אומר שלפי איך שהם מלחמים איתנו, לפעמים הם יותר יהודים מאשר יהודים בינינו, זה מה שהתכוונתי להגיד. Okay. יש תחושות קשות מאוד בעידה הזאת, באשר לחוק הלאום. יש גם הבטחה של ראש הממשלה לתקן את העיוות הזה. עכשיו, זה שראש הממשלה לא מצא זמן בשנתיים של הסבבים האלה, של הבחירות, אז זה בעיה שלו, אבל אני חושב שחוק במתכונת של מגילת העצמאות, הוא אמור לספק גם את הצרכים שלנו כעם היהודי, וגם את הדרישה שלנו לארץ ישראל, וכמובן גם לכבד את כל העדות שנמצאות איתנו, אגב, חוק הלאום לא מדבר על הארץ הזאת. חוק הלאום לא מדבר על אי שוויון אזרחי, חוק הלאום מדבר על, זה חלק מחוקי היסוד שמדבר על כך, שיש פה, מדגיש את העניין היהודית, השפה העברית. אין קשר בין אפליה לחברה הדרוזית. אני מבין אותה, אני מבין מה שאת אומרת. אני אומר שהבעיה בחוק הלאום זה לא מה שכתוב, אלא מה שלא כתוב בחוק הזה. ולכן אני חושב שאם אנחנו שומעים, ואני שומע את זה, אני חבר כנסת שנתיים, אני לא הצבעתי אז ב-2018, כי לא הייתי חבר כנסת, אבל המפלגה כן תמכה, חוץ מחמד עמאר, כמו שאמר אביגדור ליברמן, בגלל שגם הם היו בקואליציה, אבל יש דברים גם, אתה לא יוצא מקואליציה כל פעם שלא נוח לך, נכון? כי בכל זאת יש הסכמים. אתה יוצא כשיש משהו עקרוני. חבר הכנסת סובה. למה ליברמן יצא מהממשלה? משום שהוא לא הסכים, עם כל המדינות אבל תראה, הייתי אני הולכת איתך. אפשר להתווכח, אפשר להגיד, טוב, הוא לא יצא בנושא עקרוני. אני הולכת איתך בעניין... זה באשר לתשובה לחוק הלאום. אני הולכת איתך בעניין של משמעת קואליציונית, אבל אתם תמכתם בפה מלא. ליברמן התראיין ואומר שהוא תומך בפה מלא. זה לא שלחצתם על הכפתור. אתם התראיינתם ו... הייתם בעד, אבל עזוב, אתה יודע מה... את רוצה שאני אצטט לך את ראש הממשלה שמבטיח למתנחלים בבקעת הירדן להכיל ריבונות, הגענו לראש הממשלה עכשיו, עכשיו הגענו לראש הממשלה. טוב, בוא נדבר על החלטת בג"ץ. בוא נדבר על החלטת בג"ץ. בוא נדבר על החלטת בג"ץ. אני מבינה שאתה תומך בעניין הזה, אם הבנתי נכון מדבריך. תקשיבי, אני קודם כל חייב להגיד שאני עוד לא הספקתי לקרוא את זה. אנחנו כל הזמן מהבוקר עד הלילה נמצאים בשטח, ועוד לא יצא לי לקרוא את זה. אני שמעתי רק מדיווחים בתקשורת. אני הבנתי ש... כפי שאמרתי, שהסוגיה הזאת היא סוגיה חשובה שנוגעת בעיקר ליהדות ארצות הברית. אני אגיד לך, כל הסיפור הזה של הגיור הרפורמי, שזה דבר חשוב, כי אם אתה עושה את זה בארץ, כפי שקבע בג"ץ, אז בארץ יש סוג של פיקוח, סליחה על הביטוי הזה, למרות שגיור, אני חושב שרבנים נערים גם יכולים לגייר, מה שהיה פה עד 94, עד שהחרדים לא השתלטו על הרבנות הראשית, ואני יודע את זה היטב, תאמיני לי. אני לא רוצה להיכנס לשאלת ההלכה, אני לא רוצה להיכנס לוויכוחים הדתיים עליה, אני רק רוצה להגיד דבר אחד, בנושא של יהדות אין לאורתודוקסי מונופול, ולכן אם אנחנו כעם יהודי, שהוא מחולק, יש הרבה גוונים, כמו שאמרתי, למעלה מ-50% יהודי ארצות הברית הם רפורמים, יש כאלה שמרנים, יש כאלה שגם מאמינים בכל מיני דברים משלהם, אבל עדיין שייכים לעם היהודי, אנחנו צריכים לשבת כולנו ביחד ולהחליט, ואם אנחנו לא החלטנו עד עכשיו, אז בג"ץ בא, קבעת משהו קבע, בוא נסכם שאני אקרא את הפסק דין הזה, אם אני אמצא שם דברים שניתן להתקדם עם הדברים האלה, אני מניח שתשמעי גם את תשובתנו המליאה, אבל אין ספק שמדובר על יכולים... החלטה תקדימית שמשנה את החיים. משנה את החיים, משנה את הציבוריות הישראלית וגם תשפיע על חוק השבות? כן. תשפיע גם על חוק השבות? שוב, לא. לגבי חוק השבות צריך להבין פה נקודה. חוק השבות, יש הרבה גורמים שרוצים היום לשנות את חוק השבות, בלי קשר לגיור הרפורמי. אני מתנגד לזה, אני חושב שחוק השבות במתכונת הנוכחית הוא חוק טוב. דרך אגב, אותו חוק הלאום שהזכרת, אז הוא כן מעוגן כחוק חשוב בחוק הלאום. אני חושב שהדיון הזה אפשר לעשות אותו יותר מעמיק כשאנחנו נשמע את הדעות המקצועיות, אנשים מכל הקשת הדתית של עמנו, מה שנקרא, כי אני לא בן אדם דתי, אני גם לא נכנס, אני גם לא אוהב להתווכח בסוגיות של הלכה שאני מבין בהם פחות, למרות שאני בוגר אוניברסיטת בר אילן ופחות או יותר אני מבין את הסוגיות העקרוניות, אבל אין ספק שצריך ללמוד את הפסיקה הזאת, להתייחס לפסיקה הזאת, וכמובן הכי חשוב, ירן, לכבד את פסיקת בית המשפט. יופי, אז דיברת על הפסיקה, בוא נדבר על העיקרון. בוא נדבר על העיקרון מבלי להיכנס עכשיו. דיברנו על הגיור וכו', אבל בוא נדבר על העיקרון. לא מפריע לך, אם אתה היית היום בממשלה או בקואליציה, אתה לא היית רוצה שבג"ץ יתערב לך בסוגיות כאלה הרות גורל, סוגיות שדנים בהן במשך שנים על גבי שנים, ובא בג"ץ, ואתה יודע ככה, ברגע אחד נותן פסיקה ומחליט לגבי סוגיה של כל מדינת ישראל. טוב, שאלת אותי שאלה היפותטית, נכון? לא, מה זה היפותטי? מה זה היפותטי? לא מפריע לך שבג"ץ, לא מפריע לך שבג"ץ מחליט בסוגיות הרות גורל שאמורים להיות מוחלטות על ידי נבחרי הציבור?
בוא, אז אני אענה לך את זה. אם את רוצה לשמוע שאני בעד הפרדת רשויות, בוודאי שאני בעד הפרדת רשויות. אני חושב שיש מקרים שבהם כן, לא צריך לפחד מפסקת ההתגברות. למשל, אנחנו דיברנו הרבה על כל הנושא של מסתננים. אני כן חושב ששם בסוגיה היה אפשר לשקול, ואפילו חובה לשקול את כל הנושא של פסקת ההתגברות, כי יש דברים שהרשות המבצעת והרשות המחוקקת אחראים על זה. טוב. אבל אי אפשר למשל לצפות ממערכת המשפטית לעמוד בצד כשיש ניסיון בוטש להתערב במערכת המשפטית. טוב. אז בסוגיה הזאת, אני אומר, צריך ללמוד את זה, צריך לכבד את ההחלטה, וצריך לא לפחד למתוח ביקורת, אבל מלבד הביקורת צריך לכבד את ההחלטה של בית המשפט העליון, משום שאם אנחנו לא נכבד את ההחלטה של הבג"ץ, כי הגוף הכי חשוב מבחינה משפטית, אז אנחנו בעצם הופכים ממדינת חוק לסוג של אנרכיה, אז אני לא מתנגד לזה, זה מה שיש לי להגיד. חבר הכנסת יבגני סובה, הדברים ברורים, פעם היינו נפגשים יותר בכנסת, אז אתה צריך לבוא לכאן יותר, תודה רבה, ישראל ביתנו. אין כרגע כנסת, אבל אני אשמח לבוא אחרי הבחירות, כחלק מהקואליציה שאנחנו רוצים להקים, עוד לא התחלנו. תעניין אותי בכיף. תודה, חבר הכנסת סובה. תודה לך, כל טוב. הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו חוזרים גם עם החלטה של השופט פוגלמן, גם היועץ המשפטי לממשלה ועוד נושאים, תחזרו אלינו. אנחנו רוצים עכשיו קצת לעסוק במשפט, מה? לא, אני חייב, פתיח רמה גבוהה, מאוד יפה. אהבת? מאוד. תבוא כל יום. כל יום. עורך דין זאב לב, אנחנו פה עכשיו באווירה רצינית. עכשיו אנחנו ממלכתיים. עורך דין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה. מה נשמע? שלום, בסדר גמור. אתם עצובים מאז שרוטמן עזב? חכי, הוא עוד לא עזב, דבר ראשון, יש לנו עוד שלושה שבועות. הוא הלך לדברים טובים, אתה אומר, לפוליטיקה. אנחנו מאחלים לו בהצלחה בדרכו החדשה, יש לו עוד שלושה שבועות להוכיח את עצמו. כן, טוב, בוא נדבר קודם כל, מה, נתחיל במנדלבליט? כן, מנדלבליט בעצם אומר לראש הממשלה נתניהו, העברת חיסונים למדינות אחרות זה בחוסר סמכות. נכון, בגדול זה מה שהוא אומר, אני חייב להגיד שחוות הדעת מוזרה בלשון המעטה, יש בה מן המוזר. מה בגדול מנדלבליט אומר? הוא אומר, יש חוק שנקרא חוק נכסי המדינה, הוא קובע איך רוכשים ומוכרים נכסים של המדינה, ובעצם התהליך כאן נעשה בניגוד לחוק הזה. עכשיו, החוק בגדול, מה אומר? צריך לקרוא את החוק. החוק אומר שהממשלה תמכור נכסי מדינה רק בתנאים שנראים לה נאותים, והיא קובעת מי הם מוסמכים, נותנת רשימה של מוסמכים לחתום. עכשיו, המוסמכים האלה מופיע שם שר האוצר, כל שר שהממשלה הסמיכה, וגם גורם רלוונטי. אומר מנדלבליט, מי הגורם הרלוונטי? משרד הבריאות. אז החשב של משרד הבריאות הוא זה שצריך לחתום. החשב של משרד הבריאות צריך לאשר לראש הממשלה נתניהו להעביר חיסונים. עכשיו, אני מסכים, צריך לעשות, אנחנו מדינה מתוקנת, מדינת חוק, זה נכון, לא כל אחד מחלק עכשיו נכסים של המדינה איך שהוא רוצה, אבל בחיית, כתוב במפורש, שר שהממשלה הסמיכה, או שר האוצר, זאת אומרת, איך הגעת עכשיו לחשב של משרד הבריאות דווקא אליו? אין שם, זה אפשרויות חלופיות. אומר שמנדלבליט יותר מזה, הוא אומר, תסתדרו, כי זאת אומרת, אני נותן לכם את האופציות להסתדר, אם לא תצליחו, תבואו אליי, נכון? במילים אחרות. זה לא מה שהוא אומר. כי הוא אומר יותר מזה, וזה החלק השני של חוות הדעת, שהוא אפילו קצת סותר כשחושבים על זה את החלק הראשון. כי בחלק השני של חוות הדעת הוא אומר, חברים, אחרי שאמרתי שהגורם שמוסמך לחתום הוא החשב של משרד הבריאות, עם כל הכבוד שיש לי לתפקיד החשוב הזה, אבל בואו, כאילו אנחנו מדברים כאן על נושא מדיני, כאילו מהמעלה הראשונה, מכיוון שמדובר בנושא כל כך חשוב, אנחנו מדברים על 5,000 חיסונים שמועברים לצ'כיה, כן? מכיוון שמדובר לא, לא מדובר על, היה כך... משהו כמו 12,000 או 17,000, כן, זה לא כל ה... כל פעם מדובר על מנות, בואו נכנס לזה, כן? לפרופורציה, אבל מכיוון שהנושא הוא בעל השלכות מדיניות כל כך חשובות, אז הכל נדרש לעבור דרך הייעוץ המשפטי, אתם לא תזיזו אצבע בלי הייעוץ המשפטי, פתאום כל החלטה של הממשלה כפופה לייעוץ המשפטי, זה אחד, ושתיים, כמובן שצריך גם לעשות את זה בהתייעצות עם שר החוץ, עם שר האוצר וקבינט שרים לענייני ביטחון. עכשיו, תחליט, בבקשה, כבודו. האם זה נושא מדיני חשוב בצורה יוצאת דופן שמצריך את כל הממשלה שתתייחס לה ואי אפשר לקבל החלטות בצורה זריזה ויעילה, שזה בינינו לאבסורד, או שזה נושא שהחשב של משרד הבריאות הוא זה שצריך לחשוב. בקיצור, קח לך יועץ משפטי שיהיה צמוד אליך. לא, זה יותר מזה. זה לא יועץ משפטי. ברור שממור להיות לנו אחד כזה, יועץ משפטי ממשלה, אבל גם את זה אי אפשר, כי חוק היועמ"ש עם הרגע. כן, ברור, וזה אני אומר. החוק כותב במפורש. בסוף, באחד הסעיפים האחרונים של החוק, אומר, החלטה או הסכם שנחתם על ידי הגורם המורשה, רואים בו כאילו הממשלה
הממשלה החליטה, ראתה את התנאים בו כנאותים. כלומר, בשום מקום לא מוזכר, צריך להתייעץ עם היועץ המשפטי. אגב, בטח הוא בטח אומר, למה הוא אומר צריך להתייעץ עם היועץ המשפטי? כדי לראות שאתם לא מפרים את ההסכמים עם פייזר, למשל, או עם מודרנה. עכשיו, עם כל הכבוד והערכה לך, אם אני, מותר לי להפר הסכמים עם מודרנה ופייזר, שיתבעו אותי. אני הממשלה, ואני חושב שזה שווה את זה. אולי יש הסכמות שקטות, אגב, בין פייזר לבין ראש הממשלה. יותר מזה, אבל גם אם לא, החלטנו כמדינת ישראל שיחסי החוץ שלנו חשוב, זה משפיע דרמטית על יחסי החוץ, וזה שווה את זה. אז נפר את ה... יכולה הממשלה להגיד, אז אני אפר את ההסכם, ויצבעו אותי, ונשלם פיצויים. תראה, למה אני צריך לשאול אותך לפני זה, איפה זה קורה? עורך דין לב, תקשיב, יש פה ככה. התוכנית הכלכלית, אתמול היה ויכוח על זה בקבינט הקורונה, ראש הממשלה קרא למנדלבליט שלטון פקידים, או שלטון פקידים. התוכנית הכלכלית חסומה על ידי מנדלבליט. עכשיו עניין החיסונים חסום על ידי מנדלבליט. בג"ץ מכשיר את מרן... מדיניות ההגירה של מדינת ישראל... לא, הלכתי יום לפני, הלכתי יום לפני. בתסה מרנה מכשיר אותה. אתמול בג"ץ עם הגיור. הסיפור עם פוגלמן שתכף נדבר עליו. כל המערכת הפוליטית, אתה יודע, פעם הייתי אומרת... את לא יזוז פה בלי אישור של יועץ משפטי. פעם הייתי אומרת, המערכת הפוליטית, המשפטית דרסה את המערכת הפוליטית. אני אומרת, היא חונקת אותה. כל יום יש לך איזה שניים, שלוש... וגם מנדלבליט עכשיו הולך לבדוק את ועדת החריגים. כל יום, ועדת החריגים, 70 איש יש שם. היה אופציה למשרד המשפטים לשים שם נציג, והם סירבו, גנץ העדיף את משרד התפוצות ומשרד הקליטה על פני משרד המשפטים. כל יום יש לך פה שניים, שלוש החלטות של בג"ץ או של מנדלבליט, שפשוט מסרסות, אין לי דרך אחרת לומר את זה, את ההחלטות הפוליטיות. זה לא, אני לא תופסת את זה. אני אעשה קצת מול הבחירות, ואני אגיד שלטעמי, הנושא על סדר היום של הבחירות האלה, הוא אך ורק שאלת המשילות. זאת השאלה היחידה שרלוונטית. כי אני אומר לך שבסקרים... אני מזמין את הצופים לחשוב. אני אומר לך שבסקרים הפנימיים של המפלגות, הנושא המשפטי לא בראש סדר עדיפויות. לא רק שהוא לא בראש סדר עדיפויות, כך ספוילר, שום דבר לא ישתנה. אני חושב שזאת טעות. לא, לירן, הגענו לנקודת קצה. שיחשוב הבוחר שמקשיב לנו עכשיו. יחשוב הבוחר של זה. מה חשוב לך בחיים, אדוני הבוחר? אתה חושב שנושא הבריאות הוא הכי חשוב? אין בעיה, מי שאחראי לנושא הבריאות זה מנדלבליט. מעניין אותי. אתה חושב שנושא הגירה זה חשוב? בג"ץ. אני מת לראות מה יקרה אם תיווצר איזושהי סיטואציה ותקום פה ממשלה אחרת, ממשלת מרכז, שמאל, ואז כשהם יתחילו לרצות לעבוד ולבצע, ליישם את המדיניות שלשמה הם נבחרו, שיתחילו להגיד להם זה לא וזה לא וזה. אני יושבת עם הפופקורן. אני יושבת עם הפופקורן. בוודאי, הרי הכוח שנצבר, אף אחד לא אוהב לוותר על הכוח שהוא קיבל בקלות ולשחרר, אז זה דווקא יכול להיות מאוד מעניין. אולי אז תהיה הבנה שצריך פה יותר איזונים ובלמים. אני יושב עם הפופקורן, אני אגיד להם, אתם רוצים לבוא להתראיין איתי, נדבר קצת על יועץ משפטי, מה הוא עושה לכם פה, אתם מבסוטים? טוב, בוא נדבר עכשיו על עוזי פוגלמן, כבוד השופט עוזי פוגלמן, הוא יושב ראש ועדת הבחירות, והיום הוא מחליט על איזשהו קטע שראש הממשלה השתתף בו, קטע סטנדאפ שאמור להיות משודר באחד מערוצי התקשורת, שהקטע הזה לא ישודר. כן, אז הוא לכאורה מכריע בהתאם לחוק הבחירות, תעמולה, שמדובר בתעמולת בחירות, ולכן היא אסורה לשידור. ממתי? ממתי החוק הזה? אוי, אתה מתקיל אותי עכשיו. זה שנות ה-50 לדעתי. לפני שנים ראיתי. 59? אני חושב ש... אחראי, אחראי. תעשה גוגל, תעשה גוגל. אבל הנקודה... לא עדכני, נכון? לא רלוונטי. החוק הזה הוא לא רלוונטי. לדעתי 1959, תראה אם אני צודקת. אני עכשיו בודק. לא, הוא תוקן. תמשיכו. אבל כל חוק הבחירות, האמת, הוא אחראי ולא רלוונטי. ויש לנו כאן הזדמנות מעולה לראות דוגמה למה. החוק במקור נועד לייצר איזשהם תנאים של שוויון בין המתמודדים. עכשיו אנחנו, זה היה בעולם שבו כל הדרך לספק מידע איתה מה, או עיתונות, או שניים, שלושה ערוצי טלוויזיה. לא, היה לך פעם ערוץ אחד של הציבור, ערוץ אחד, פשוט השידור. אבל אחרי זה, בשאר ציבורי, נכון. נכון. היום אנחנו במציאות שבה מי שיש לו כסף, מרים קמפיין אינטרנט מושקע, הרי בואו, שם הקמפיינים, איפה הם שמים את הכסף במפלגות? הם שמים את זה אך ורק באינטרנט. מי שיש לו כסף מפציץ בקמפיין אינטרנט, מה החלופה למי שאין לו כסף? החלופה היחידה זה בעצם הערוצים האלה, שהיום הם מסחרים, כמו שאמרת, הם בכלל, הם אפילו לא, זה לא משאב ציבורי. מה אומר את ההחלטה, שהיא בעצם היא החלטה שכפופה לחוק הזה? היא אומרת, לא. שם אתה לא יכול לעשות את זה. ייקח ראש הממשלה את אותו תשדיר בדיוק שהוא עשה, יפיץ אותו, ישים 10 מיליון שקל קידום ברשתות ויעיף אותו ברשתות, זה אחלה, זה בסדר גמור, זה מותר. החוק הזה הוא אחראי, צריך לבטל אותו. פוגלמן טוב עשה שלא ביטל אותו, כי אני נגד אקטיביזם ואני לא רוצה שתבטלו. ברור, ברור. אני קורא למחוקק, סיימו את מערכת הבחירות, אבל מגוחה, אז מה, רגע, לא, זה גם פה אני רוצה לשאול, אז מה, אז להשאיר את זה ככה, כי אנחנו לא רוצים לבטל חוקים? לא, שהשופט לא יכול לבטל. כאן אין נתונות לכבוד השופט. לא, אוקיי, זה באמת שוב עוד דוגמה של המערכת הפוליטית שלא עושה, שמתלוננת ובוכה, כי זה לא פעם ראשונה שמדברים על הדברים האלה, ולא עושה, ואתה יודע מה, יכול מאוד להיות שגם מראש ידעו שזה לא עומד כאן, אגב, לעניין הגיור. כשאתה אומר על המערכת שלא עושה, כי כאן דווקא אני צריך להגן עליה. כל דבר, כל דבר. לא, לא, אבל שנייה, אבל זה,
אני מרגישה מההחלטה של פוגלמן, אתה נראה לי חולק עליי, טוב, אני לא משפטנית עם כל הזה, אני קוראת את ההחלטה ואני מרגישה שבעצם, לפי הפרשנות שלו, כמעט כל קטע שמשודר, קטע של רעיון עם פוליטיקאי, יכול להתפרש כתעמולת בחירות. הכל זה תעמולת בחירות. מה, הרעיון שעשה אברמוביץ' עם גנץ, הוא לא תעמולת בחירות? זאת אומרת, הרעיון שנתן גנץ בחדשות 12. שעודד בן עמי שואל את... שעודד בן עמי שואל את בני גנץ, למה אתה כל כך ממלכתי? וש... איך קוראים לו? ברקו שולף פתק של גנץ ונותן לו ואומר לו, אני אצביע לזה, זה לא תעמולת בחירות? אין פה על מה לחשוב, נחתום היום, נכון. אוקיי, טוב, כאן את מדברת... ושחותמים על... כאן את מדברת על אכיפה בררנית כבר, את אומרת, למה את זה לא עוצמים לזה, כן? אתה לא יכול לצאת מזה, ברגע שאתה נכנס לעניין. בבסיס האמירה היא אומרת, כאשר, הרי בסוף מדובר על פוליטיקאים, על אנשים שהם בעלי תפקידים, אנחנו לא יכולים לחסום להם גישה אל התקשורת. לא, לא, אם מדברת, רגע, לא, לא, שנייה, ברשותך, אם מדברת על מצבים שבהם חברי כנסת מגיעים לאולפנים שונים, ואני לא מדבר על ליטוף ופינוק, אלא על מרעיפים עליהם מחמאות, וראינו כבר איך אייל ברקוביץ' שאמר, אני אצביע לגנץ, ואני... אז השאלה, אם זה לא תעמולת בחירות? אז זאת שאלה. שוב, המבחן לכאורה הוא מבחן התוכן. זאת אומרת, מה בא אותו מתמודד לשם מה הוא בא לאולפן? אם הוא בא לאולפן כדי שישאלו אותו שאלות, עכשיו שוב, הסגנון של המראיין, אפשר לבקר אותו תקשורתית, אני לא מבקר תקשורת, אבל אם המטרה, התוכן של הרעיון הזה, הוא באמת כדי להעביר מידע, זאת אומרת, שואלים אותו שאלות, הוא צריך לענות תשובות וכו', אז... זה מוחרג מתעמולת, מהאיסור הזה על תעמולת בחירות. אם כל מה שמדובר כאן זה על קטע סטנדאפ או פינת ליטוף לאחד הפוליטיקאים, אז... בקיצור, אז... אי אפשר לאכוף את זה באמת, זה תחום שהוא מאוד מאוד אפור. זה תחום שהוא בעיקר לא רלוונטי, הוא לא רלוונטי, למה להשקיע מאמצים, למה להשאיר את הדבר הזה? אנחנו זוכרים את יושב ראש ועדת הבחירות שהפסיק מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה לשעבר, אריאל שרון, באמצע, ושוב, ככל שה... זוכרים יושב ראש ועדת בחירות שהורה למחוק משתמשי טוויטר, כאילו... מצר. האמת היא, נורא חסר לי תחקיר. חבר'ה. נורא חסר לי. חוק הבחירות... עד היום אנחנו עדיין בתהליך של עירור על הבחירות ההם שלו, כן? כן, כן. חוק הבחירות 1969. טעיתי בעשור. לא כזה מזמן. זכרתי 9. מי לא זוכר 1969? חברים, פרסומות. זאב לב, תודה, עורך דין זאב לב. תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו. פרסומות, חברים, יד. אתמול נכנס הפיילוט על הצמיד האלקטרוני או הזיק האלקטרוני. תכף נראה איך אנחנו מדייקים את זה. אנחנו רוצים לדבר עם עורך דין אריאל דובינסקי, מומחה בהגנת הפרטיות. שלום. שלום, שלום. מה שלומך? מצוין, מה שלומך? אתה גם עם כל המערכת בחירות אתה עוקב או שאתה כן, אומר... כן, עוקב, עוקב, מאוד מעניין. יש סוגיות מעניינות בתחום הפרטיות, בתחום קניין רוחני, בתחום שלי. אולי נדבר גם על הפרטיות בעניין החיסונים, האם לחשוף, לא לחשוף, אבל תכף נראה. טוב, אתמול התחיל הפיילוט בשדה התעופה, בנדבג, של הצמיד האלקטרוני. התחילו, בעצם יש פיילוט, לדעתי 100 יחידות, לתת ברירה למי שחוזר ארצה, האם אתה מעדיף מלונית או צמיד אלקטרוני. מי שלא רוצה צמיד אלקטרוני, מחויב מלונית. נכון. איך אנחנו מתייחסים לדבר הזה מבחינת הגנת פרטיות? אז קודם כל אני חושב שמבחינת הגנת הפרטיות יש פגיעה, אין ספק שיש פגיעה באיזוק אלקטרוני, זה עוד פגיעה מסוימת בחירות של האדם. מצד שני, ברגע שזה וולונטרי, ברגע שאנחנו פותחים את האפשרויות, אנחנו לא מחייבים את האזרח למלונית או לאיזוק אלקטרוני, בעצם אנחנו מאפשרים בחירה, אז אני חושב שזה מידתי, צריך לזכור את שאנחנו, עם כל הדברים, יש גם את תיקון השבק, גם את המלונית, יש פה בחירה מסוימת, ואני חושב שזה סביר. וכולם מאוד חרדים לנושא הזה של הפרטיות, וככה, בטח עם הצמיד האלקטרוני, אבל בסוף, גם צריך להגיד את האמת, אנחנו כל היום מסתובבים עם הדבר הזה, שהוא סוג של GPS מהלך איתנו. לגמרי. מצלמות כביש, מצלמות דרך, מערכת עין הנט של המשטרה, כל מיני מערכות שגם עם הטלפון, יכולים לדעת איפה בגדול, איפה אנחנו נמצאים ואיפה הסתובבנו. אז באמת זה כזה... כן, אני חושב שזו נקודה מעולה, כי בעצם אנחנו מנותרים, יש ניטור שלנו, ביטס אנד בייטס, איפה אנחנו נמצאים, לאן הלכנו ובפלאפון, אפילו מתייגים בפייסבוק, מצויגים, והיום יש טכנולוגיה שמאפשרת איתור, וכל מקום שאתה הולך, אתה מאותר, אני באמת חושב שזה מידתי, אני חושב שזה סביר, ושוב, כמובן שיש את הביקורת, אין ספק שמדובר בחברות מסחריות וחברה אזרחית. אוקיי, זה חשוב להדגיש. זה נקודה חשובה, כן. חשוב להדגיש, מדינת ישראל בעצם לקחה חברה מסחרית שתפעיל את הדבר הזה. אגב, זה הרבה יותר יעיל, אין ספק בכלל שהמדינה לא תתעסק, נשאיר את המדינה בצד. זה הרבה יותר יעיל שחברות מסחריות יעשו את זה, אבל באמת מה קורה,
יש פה קניין רוחני. נכון, יש פה קניין רוחני. אפרופו המימד החמישי. כן, לא רק הקניין הרוחני, יש פה בעצם שאלה אם המדינה צריכה לפתח את זה. אני חושב שבחיסונים זה תשובה טובה, עד שהמדינה הייתה מגיעה לחיסונים, היינו כבר בשנה הבאה. ניסו, זה צולע שם עדיין. נכון, אז גם פה עדיף באמת. תורים איפה החיסון של המכון הביולוגי. כן, המכון הביולוגי עם השלטים, עם הפרסים והכל עדיין. בינתיים הכסף זורם. אין מה לעשות פייזר, נותנים פייזר. כן, אבל השאלה היא, אם אין פה איזה חשש מיותר, אנחנו סתם מה שנקרא מכניסים את עצמנו לסטרטיק, כי הרי גם ככה אנחנו כל היום עם הטלפון ומנותרים בכל מקום, אז אין פה איזה הבדל משמעותי אם אני שם את הצמיד או לא שם את הצמיד, או שאולי אני טועה. יש פה דווקא עליית מדרגה, והדבר הזה עלול להוביל להפרה בוטה יותר של הפרטיות. אז שוב, בסופו של דבר, השימוש בפועל הוא מה שחשוב. בעיקרון אנחנו מקנים פה עוד אמצעי פיקוח למדינה, שצריך להיבדק, צריך להיות מנגנונים. אנחנו כרגע לא יודעים, יש את החוק, יש הצעת חוק וזה פיילוט, אבל בסופו של דבר הביצוע הוא מאוד מאוד חשוב. חשוב לוודא שהמדינה בודקת את עצמה, יש מנגנונים שבודקים בדיוק איך... איך אנחנו יודעים שאותם, הזכרת חברות מסחריות, ולא סתם העליתי פה את הממד החמישי, כי שם באמת קניין רוחני שאנחנו לא יודעים מה עלה בגורלו. נכון. מה באמת? הרבה כסף, אני יודע מה... עזוב את הכסף, קניין רוחני, הפרטים של אזרחי מדינת ישראל, אבל בסדר. נכון. הסיפור הזה באמת, איך מדינת ישראל, בתור הממסד, מבטיח שאותם חברות מסחריות לא יעשו... שימוש לרעה, נכון, נכון, זו שאלה. אז פה צריך להיות מנגנון בקרה, צריך לוודא באמת, צריך להקים גוף שיפקח על אותם חברות מסחריות, לעשות דגימה, לעשות בדיקה, לעשות, לבדוק את הפיילוט, לראות באמת מה קורה עם המידע הזה. אחרי שראים שמשתמשים. ומה מידת המידע, ושוב, צריך לזכור שבעצם אנחנו מקבלים מידע איפה נמצא האדם, זה יכול להיות אחר כך להעביר את זה לחברות מסחריות, אחר כך לעשות שימוש, אי אפשר לדעת לאן זה יגיע בסופו של דבר. אחרי שראינו שמשתמשים, אתם זוכרים, זה היה לפני כמה מערכות בחירות, ברשימות השמיות של ניצולי שואה, אם אני לא טועה, יש עתיד עשו את זה. יש עתיד, כן. עתיד עשו את זה, וגם הם חטפו על ראש חזק מהרשות הגנת הפרטיות. לא, גם קיבלו כנס מבקר המדינה. אני חושב שכן. אם הגיעו לשימוש בפרטים של ניצולי שואה, אז... נכון, גם יש את מאגר משרד הפנים, נכון? אנחנו יודעים, היום לצערנו, שוב, זה הכל שמועות שיש... חוקרים ושיש מידע של משרד הפנים שמצוי הכל בחוץ. ברגע שתשמעו, אני שמעתי אתמול אנשים... כל ההבטחה והביומטרית. אגב, זו שאלה ממש לסיום, חייבים להתקדם. כן. אם הייתה לך את הסמכות להחליט, היית הולך על פיילוט של 100 או יותר? אני חושב שטיפה יותר, אני חושב ש100, כן, בכל זאת זה וולונטרי. אני שמעתי אתמול אנשים שחזרו מחול מתראיינים, כל מיני גם אנשים שיצאו לשליחויות וזה. נכון. והם אומרים, מבסוטים, תודה שנתתם את האופציה, שנוכל לנסוע הביתה ולהיות בבית שלנו עם הצמיד. באופן אישי, אם שואלים אותי, אני לוקח את האזיק, עם כל הסיכון ועם כל החשש, מעדיף אזיק בבית מאשר להיות במלונית. אגב, שמעתי ביקורת בתקשורת, בתקשורת, שמעתי ביקורת על הדבר הזה. כן, לא יכול להיות. ביקורת בתקשורת. אז מה אני רוצה להגיד לך? כן. איפה משתמשים באזיק הזה, בצמיד האלקטרוני? בסינגפור. לא בסינגפור, בניו זילנד, סליחה, לא בסינגפור, בניו זילנד. במודל אפס הדבקה התכוונת. בניו זילנד, באהובת ליבה של התקשורת, בניו זילנד וגם בהונג קונג. משתמשים בדבר הזה. לא, אני חושב שזה קונוטציות, אני חושב, רק מילה, קונוטציות של האזיק האלקטרוני, מזכירה להרבה אנשים את האזיק האלקטרוני של הפנים. אני חושב שצמיד יעבור יותר טוב בגרון, זה אני חושב שזה יהיה הרבה יותר. ויש פה בעיה של הסברה לציבור. אבל בסוף צריך לזכור שאנחנו במגפה עולמית. נכון, ויש פה בעיה שהממשלה לא מעבירה את המידע לציבור. כל ההסברה, משרד הבריאות. עורך דין אריאל דובינסקי מתמחה בהגנת פרטיות. תודה רבה שהגעת לאולפן, תבוא יותר. תודה רבה. טוב, מצטרף אלינו ערן ברטל, עורך כלכלי ישראל היום. מה קורה, מר ברטל? מה נשמע? בסדר גמור. בוא נדבר על תוכניות כלכליות. אולי אני אגיע איתך לביטקוין בסוף, אבל עוד נמתין. אוקיי. טוב, וואי, יש לי הרבה על מה לדבר איתך, חבל שיש לנו זמן קצר. טוב, שבוע הבא נקבע עוד מועד. גם רציתי לדבר איתך גם על הדפסת הכסף בארצות הברית, דברים שכתבת בעבר, אבל בסדר. בוא נדבר על התוכנית הכלכליות של המערכת הפוליטית הזאת. מי מציע מה, ומה באמת עומד מאחורי המספרים וההצעות? וואה, זו שאלה באמת לסמינריון, אבל... לא, לא, תן לי את הנקודות, תן לי... אתה יודע מה, נמקד את זה, איפה עובדים עלינו? מי עובד? איפה לא עובדים עלינו, יותר פשוט. אבל אני אומר, באמת, אנחנו לא בערוץ סיני, ואנחנו נדבר ברצינות, יש הבדל. יש הבדל, מבחינתי זה מאוד משמח, שאנחנו כן רואים, זאת אומרת, אם נזרק את הציניות למה שאומרים, יש הבדל בין שמאל לימין כלכלי. ברור. וזה לא דבר מובן מאליו, זה כן דבר די ברור. אנחנו רואים
מי שלא אכפת לו להגדיל גירעון באופן עקרוני, אנחנו רואים, אתם יודעים, קל יותר לראות תמיד מבחוץ לראות אחרים, אנחנו רואים בארצות הברית, זה די דומה לישראל, אנחנו רואים בארצות הברית פרוטקציוניזם, ממש, אנחנו רואים את ביידן מעביר תוכנית מאוד שערורייתית, ושנותנת באמת למקורבים הטבות למדינות דמוקרטיות וכולי. אנחנו רואים בארץ שהתוכניות הכלכליות, המצעים הכלכליים מתחדדים. כן. יש את ימינה למשל. כן, תוכנית סינגפור. תוכנית סינגפור שבמאוד מעודד לראות שסוף סוף מבינים שכן יש ציבור וכן יש קהל לשוק החופשי בישראל. הליכוד הולך על זה הרבה זמן, למפלגה גדולה, למפלגת שלטון, הרבה יותר קשה להיות חד משמעיים. כולם שמגיעים לשם עושים פשרות עם הרעיונות הגדולים שלהם, אבל כן יש תוכנית של ימין, שהיא תוכנית שיותר... נו, אבל הורדת מיסים, ברטל, הורדת מיסים, מה... נו. אנחנו רואים בתוכנית... וגם נתניהו וגם קץ מדברים על הצורך בצמיחה ובהורדת מיסים, ואנחנו רואים את זה שבכלל זה בא מימין ולא בא משמאל ולא בא מהמרכז כל כך. הפוקוס עכשיו באמת מבחינת רפובליקנים בארצות הברית והימין בארץ, הפוקוס צריך להיות צמיחה, לעבור מתמיכה לצמיחה, ואנחנו רואים את זה בחלק מפלגות הימין. יש מפלגה מעניינת, כן. מבחינת מקוריות, זה מפלגה של זליחה שהולכת בכלל על כל הקופה הכלכלית, כן. שמה את כל העבר, אומרת אנחנו מפלגה כלכלית. אתה יודע אבל, ערן, אתה יודע על מה לא מדברים? אף אחד לא מדבר. על המגזר הציבורי. על הורדה, על כל הסיפור של הפנסיות התקציביות, על שכר מאוד גבוה במגזר הציבורי, על צמצום תקנים. המגזר הציבורי בשנים האחרונות עלה בעשרות אחוזים בתקנים, באיוש משרות. אף אחד לא מדבר על זה. אנחנו רואים את זה, נכון, אנחנו רואים את זה. מאוד מפחיד לדבר על זה, כי זה מגזר גדול, זה המון בוחרים. אנחנו רואים את זה בקורונה. בדיוק. אחד מכל חמישה מהעובדים עובד... בממשלה, זה המון למדינה כמו שלנו. אנחנו רואים גם, את יודעת, כולם מדברים איזה יופי שאנחנו נפגענו הכי פחות בתמ"ג, כן, ישראל היא מהמדינות שהכי פחות נפגעו מהקורונה, ורואים בזה איזשהו נס כלכלי ודבר נהדר, אבל אני לא רואה בזה דבר נהדר. אני לא חושב שזה נהדר שבשיא המשבר 1.5 מיליון איש היו בבית, התמ"ג לא נפגע באופן מאוד משמעותי. מה זה כן. אומר? זה אומר שהם פחות משמעותיים. כן. אותם 1.5 מיליון, שהרבה מהם במגזר הציבורי, והם תורמים מעט מדי לתמ"ג. זה לא מראה משהו טוב. זה כן. מראה שהתמ"ג שלנו בנוי על מעט אנשים, שעושים את רוב הרווחים ורוב ההכנסות למדינה. לא סימן טוב, זה דבר שצריך לטפל בו. עכשיו, במשבר, כשרואים... רוצים לצאת מהמשבר, הדבר הראשון זה להעלות את הפריון ולהוריד את המיסים ולעודד יזמות ולהסיר חסמים, ואני חושב שיש מפלגות שמבינות את זה, אנחנו צריכים לשפוט אותן. מפלגה כלכלית שקמה אפילו, היא מפחדת לדבר. אבל המפלגה הכלכלית, אפרופו, יש פה איזה עניין מעניין, בנט שמדבר על פרנסה, כל הזמן פרנסה, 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 הוא כן תפס איזשהו גידול, אם אני מסתכלת, לעומת מערכות בחירות קודמות, בטח בסיבוב בית שהוא התרסק שם לגמרי, אבל אם אני מסתכלת, הוא כן תפס איזה כיוון, 10 מנדטים בסקרים, לעומתו, זליחה, מה נגיד, אחוז החסימה מנצנץ מלמעלה. גם אגב, מפלגת זהות של משה פיילין. נכון, גם זהות, גם זהות. בדיוק על הטיקט הזה, ולא נכון, הצליחה. נכון, נכון. לסיכום, מר ברטל, לסיכום, כן. לסיכום, אני חושב שאנחנו, הציבור הוא פשוט פיקח יותר מפעם, והוא לא עונה לגימיקים. להגיד מפלגה כלכלית זה לא מספיק, אנחנו צריכים קבלות. לבנט, בכל זאת, יש לו מיילד שאין לזליחה, וחוץ מזה שמפלגה כלכלית מעבר לגימיק היא בעייתית מאוד, כי כל מה שאנחנו עושים במדינה, כולל מדיניות אסטרטגית, מדיניות צבאית, מדיניות בינלאומית, זה הכל כלכלה.
אם חס וחלילה נסתבך עם איזה מערכה צבאית, זה עניין כלכלי, ולכן אנחנו שוסקים נכון יותר ממה שמייחסים לציבור, רואים את התמונה הכוללת ורוצים מישהו שייתן לנו בטיחות, ביטחון ויציבות. תגיד, עוד לפני הכלכלה, כי זה חלק מהעניין. הדולר ימשיך להיחלש, אה? זה... לפי כל הסימנים, את יודעת, אי אפשר לנבא במטבעות כלום, אבל ארצות הברית, כמו שאמרת, מדפיסה כסף. לא, אתה כתבת, אני לא אמרתי כלום, אתה כתבת, אתה כתבת שהרפובליקנים ידפיסו, אז הדמוקרטים ייצרו מכונות הדפסה. זה לא אני אמרתי, זה אתה אמרת. טוב, תודה שמזכירה לי, אבל זה נכון, הם מדפיסים הרבה כסף. הם מדפיסים הרבה כסף, ולאורך זמן זה לא יכול שלא ליצור אינפלציה, וזה יוצר אינפלציה שם. כרגע זה מתבטא בהיחלשות הדולר מול כל המטבעות, אבל מול השקל יש לו סיבות טובות להיחלש. יש לנו הר של דולרים בתור ביטחון. המצב של ישראל מהרבה בחינות הוא יכול להיות מעודד. זאת אומרת, אם אחרי הבחירות יהיה קצת יציבות וקצת מתווה של תמיכה, זאת תהיה לנו הזדמנות כמו שהייתה לנו ב-2008, שכל העולם היה במשבר, אנחנו ניצלנו את זה להוריד את יחס החוב תוצר של ישראל לפנטסטי, ל-60%, היום ארצות הברית נמצאת ב-140%. כן. אז אני אומר, גם את המשבר הזה נוכל לנצל ליצירת יתרון גדול לישראל, אם אנחנו באמת ניכנס לקצת יותר יציבות, עם מתווה של צמיחה בתקציב הבא. מעניין מאוד. רן ברטל, עורך כלכלי ישראל היום. המון המון תודה. עוד נשוחח. תודה רבה. תודה. דיג אותי קצת עכשיו. לא, זה פשוט, אתה יודע... דיבר על יציבות, ולא תהיה פה יציבות. אני לא רואה... כן, אבל מבחינה כלכלה אנחנו... אין מה להגיד. לא, אבל גם יציבות... מבחינה כלכלה אנחנו במקומות היציבים בעולם, מדינה מאוד יציבה ביחס לאחרים, גם דירוג האשראי, גם S&P וגם מודיס, גם אחרים. לא, אני מדבר על היציבות הפוליטית, שהיא גם משליחה לכלכלית, אבל אני רגע חייב שני דברים לגבי... אני רוצה לשאול אותך על שבס, אז אל תיקח לי זמן. אוקיי, בסדר. אני רגע רוצה שנייה, המודל, איך הוא קורא לו בנט? סינגפור. הם מקימים עיר ממזרח לראש העין. אנשים, אני רוצה, כמה אנשים בבית יודעים בכלל מה זה המודל הזה, מבינים מה זה בכלל אומר המודל. זורקים, אז בא זרק פלייגלין את שיטת הקופונים, אם את זוכרת. כל פעם באים וזורקים איזה מושג. אז בא בנט, תשמע, בא בנט וזורק... הוא לא היה שר הכלכלה, בנט? כן. הם מתארים הרבה דברים, כלומר, הם מתארים הורדת רגולציה, מתארים... לא, הם אומרים דברים נפלאים, אני רק אומר, אתה לא... הם מתארים הורדת מיסים. הם אומרים, הם מביאים דברים שמדהימים בעיניי, זה נשמע הכל, על הנייר הכל מדהים. תגיד, מה זה? רגע, איפה? הייתם בממשלה, למה לא עשיתם את הדברים האלה עד עכשיו? בסדר, זה קמפיין בחירות, אבל תגיד, לירן, מה זה מזרח לראש העין? אתה הצלחת להבין? מזרח לראש העין? אני עוד יכול להגיד לך, לא, איילת שקד אמרה שהיא תקים עיר ממזרח לראש העין, אני פשוט פספסתי במפה. מה זה מזרח... מה זה... את אומרת שהיא לא רוצה להגיד יהודה ושומרון? בדיוק זה מה שאני אומרת. אז... כן. אוקיי, ממזרח לראש העין... כי יהודה ושומרון זה מילה גסה כנראה בימינה. טוב, בוא נעבור. מזרח לראש העין זה יהודה ושומרון, שטחי הקו הירוק, מעבר לקו הירוק. כן. כיבוש, מה שאנחנו אוהבים להגיד. כן, מה ש... כן, אחרים, אולי השותפים שלהם לעתיד, אני לא יודעת. טוב, בוא נדבר על שבס. מה קורה? תראה, בוא, אני מתעדכנת ממך בסופו של דבר. מה לי ולשבס? למה את שואלת אותי על שבס? עניין קטן. כן. אבל באמת, מה קורה שם? כי תראה, נכנסה נציבה חדשה, אתה גם דיווחת כאן בשידור על תחלופה של אנשים, מה שנקרא, במסה מאוד גדולה. תחלופה, יש, היא לקחה 5 מתוך 6 בכירים גונדרים, דרגת גונדר, נאמר זה מקביל לדרגת ניצב במשטרה, הספק סגל הפיקוד הכללי, והיא פשוט החליפה. 5 מתוך 6. עכשיו, בלי להיכנס עכשיו לכל מיני שמות... רגע, יש 6 גונדרים סך הכל בשירות יש, לא, יש יותר, לא, יש יותר. אוקיי. 5 מתוך 6 של הספק עצמו, אוקיי? של, מתוך, זאת אומרת, נדבר עכשיו על מפקדי המחוזות, אוקיי? אוקיי. אוקיי, מפקדי המחוזות, היא ביצעה שם החלפה. עכשיו, לא רק זה, תראי, אני חייב להגיד משהו. מי ששאלו אותי, שמעו אותי אומר שיש פה איזושהי אווירה חדשה בשב"ס. אז שאלו אותי אם זה אומר שלא נשמע יותר סיפורים על הטרדות מיניות וכל מיני פרשיות כאלה ואחרות. אנחנו נשמע את הדברים האלה. אנחנו נשמע. רק העניין הוא, השאלה היא איך זה יתנהל. האם שירות בתי הסוהר, כמו שהיה בעבר, כן? בתקופת, עד לא מזמן, הסתיר, שיקר, תייח, או ששירות בתי הסוהר בעצם יגיד את האמת. רוצה להתנקות. רוצה להתנקות. כן. ואני, בתחושתי, יש שם רצון להתנקות. ממה שאני מבין לגבי הנציבה קטי פרי, היא לא מאמינה במה שנקרא בתחאוות, אוקיי? נדבר בככה בה... וואה, הלכת עד הסוף. עד הסוף. היא מאמינה בלהגיד את הדברים איך שהם, ולהסיב את הדברים איך שהם. גם צריך להבין בסוף, בבתי הסוהר, ולי זה תמיד היה ברור, שהם עובדים עם אוכלוסייה שהיא לא נורמטיבית. עכשיו,
לא רק שהיא החליפה חמישה מתוך שישה, את גם רואה מי האנשים שהיא לקחה. איזה אנשים היא לקחה, איזה אנשים היא מינתה לדרגות גונדר. באמת, אחד-אחד, אנשים מאוד איכותיים, אנשים שממה שאני בדקתי, לפחות בבדיקות שלי, אין איזה משהו שעולה בבעייתי, שמה שנקרא עולה בעברם, ואני חושב שאנשים כאלה ראו שיהיו לדרגות פיקוד. אנחנו עוד נמשיך ונבחן, כמובן שאנחנו נבחן את התפקוד, גם של אותם גונדרים, אתה יודע, אבל אני עושה הבדלה, כן? אבל אני מקבילה את זה למה שקורה במשטרה, כשהחליפו שם את הניצבים, זה לא עזר לארגון. צריך, לא, לא אני לא אומרת, אני אומרת, התחלופה היא טובה, אבל צריך ראש טוב וחזק, שלא נכנע לתקשורת, ולא נכנע לכל מיני לחצים פנימיים, כדי באמת לעשות שינוי. לא, אבל אני חייב להגיד לך משהו. אני כן, מסתכל, לסיום. אם אני מסתכל על שב"ס, בוצע פה איזשהו רי ארגון, את לא יכולה להגיד שלא. חד משמעית. אם אני מסתכל על משטרת ישראל, זה עוד מאותו דבר. נכון. וחבל, וחבל, ופה חבל. ובסוף צריך לזכור, שב"ס זה גוף, זה ארגון ביטחוני מאוד מאוד חשוב. ואגב, זאת גם הסיבה שעקבנו אחריו באינטנסיביות כזאת גדולה. אני מאוד מקווה שאנחנו לא נראה את הדברים האלה, וגם אם הם יקרו, שהם אחד, יהיו בשוליים, ושתיים, שב"ס הוא זה שידווח אליהם, ולא אנחנו נצטרך לחשוף. אנחנו כמובן נמשיך, כן? לעבוד כרגיל. ברור. בתקווה גדולה. טוב, אנחנו רוצים לסקת פרסומות אחרונה, מיד חוזרים. יש לנו הרבה עניינים, טיק טוק, סטוריז, תחזרו אלינו. חזרנו לפינת הפוליטוק. פוליטוק. פוליטוק. רגע, יאללה. וטיק טוק. נורא יפה הפתיח, אני חייב להגיד. נטל, אתה לא תפסיק לסטל, נטל, את כל השידור הזה. מה הבאתם לי את לירן לוי שעה וחצי? השתגעתם? אוהבים אותך, לירן. תודה שאתה פה. תבוא כל יום. עידן רצבי, מה העניינים? מה קורה? בסדר, מה קורה? איך היה השבוע? היה פורים? אני עדיין... היה אנרגיות? היה פוליטיקאים עם מסכות? אני עדיין בן גובר מפורים בגלל הסטורים שלהם. בגלל הטיק טוק אנחנו נראה היום כמה דברים נחמדים. כן? כן. יאללה, מתחילים? חבר'ה, יש לנו לפיד. קדימה, בוא נתחיל. אתי נוי שימוני אומרת, שכונתיות ביש עתיד, כולנו שכונה אחת ענקית. ברור, אני מיד אליהו. כל היום שכונה. יד אליהו, הוא באמת גדל ביד אליהו. הוא באמת גדל, טוב, תשמעי, חיפשתי באמת במילון אבן שושן את המילה שכונה, ויש תמונה של יאיר לפיד, אז אני... יאיר, נשמה, תקשיב. בוא, אני גדלתי בשכונה, אני אסביר לך מה זאת שכונה. אז קודם כל, שכונה אחי, זה לחסוך כמה גרושים מעבודת מלצרות או מתחנת דלק, ולראות את נדבק בלחץ פעם, פעמיים בשנה, ולא כמוך הנשמה פעם בשבוע. כן, זה שכונה. שתיים, מה זה שכונה? שכונה זה ליצור בכל מתאמץ. ניצחנו! ואז לקום בבוקר אחרי אנגובר ולראות שביבי פרק חת המפלגה. זאת שכונה. שכונה, יאיר, זה להגיד שהפריימריז של הליכוד הוא שכונה, למרות שלך, סליחה בכלל, אין פריימריז. זאת שכונה, אחי. שכונה, עוד שני דברים אחרונים, שכונה, יאיר, זה לא להיות נוכח כמעט בוועדות הכנסת ובעבודה פרלמנטרית, כמו אח שלך, בנט, ועדיין להציג את עצמכם בשיא החוצפה להיות מועמדים לראש ממשלה. זה שכונה, והשכונה הכי גדולה, אבל בקטע שלי, הפעם, קצת רצינות, אחרי שכונה, זה לרצות להגן ולדאוג לחיילי צה"ל, שנלחמים במה? בטרור, ושנייה אחרי זה להגיד שאתה הולך להקים קואליציה עם אותה מפלגות שאתה מוכן בטרור. זה שכונה, יאיר לפיד. אז אתה תספר לנו, כמו שאומרים, מה זאת שכונה. בוא נגיד שיש עתיד זה לא בדיוק. כן, לא בדיוק. לא הייתי לוקחת את זה למקומות האלה, אבל טוב, קדימה. יאללה, סרטון הבא. יאללה, נתניהו, קדימה. ابو يير احلى بنادم ابو يير يا ايه بريء على 120 سنه ابو يير بنادم توب ابو يير شمر علينا بتن لنا مسكرات دوي لنا جم انا احنا رصيم لدوي لابو يير مين فاتا من الصراط ما اسم مشبخه خرمه اهلا وسهلا تدرى זה לא להאמין. הוא הראשון אגב, נכון? כן, כן, הוא הראשון, ודיברנו זה פעם שעברה, אתה יודע, ממנה... ראש הממשלה מעלה את הקטעים האלה לסטוריס לו כל הזמן. עכשיו, תקשיב, אם אני ביבי, מרים קמפיין בערבית, זה או יאיר או אבו יאיר, אחי. זה חדש, לא? זה... עכשיו, אגב, אגב... יש להם משתמש בערבית. אגב, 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 יש קטע של הצעירים, בזמן האחרון ראיתי בלילה קטע של אבו, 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 אז הם עושים, יש להם את הקטע של האשטג אבו. אז זה משחק כזה... יש אשטג אבו? כן, שמתייגים. אבל הרבה פעמים זה מזלזול, אגב, זה לא... נכון. אז אני אומר, בוא נשחק משחק, אבו על פוליטיקאי, ונראה מי זה. אז ביבי אמרנו, זה אבו יאיר. ליברמן? אבו... אבו נפחה, או אבו יזבק, זה גם טוב. מנדלבליט? מנדלבליט? וואי, איך אתה מסבך אותי. אבו תפרן. ליאת בן ארי. אבו מנולן. ליאת בן ארי, אבו... וואלה, לא יודעת איזה אבו אחי. אין לי מושג, אין לי מושג. אין לי מושג, אל דבר איתי על אבי. לפיד, אבו חריאת. בנט, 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 המלך. אבו סינגפור, אבו סינגפור. אבו מזרח לראש העין. רגע, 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 רגע. היא צריכה להזהיר אותי. אבל רגע, רגע. גדעון סער, אבו...
אבו נחש. אבו נחש, אין מה לעשות, אין מה לעשות. רגע, רגע, ואשטק של עודה ליברמן, אבו חבר. אבו חבר, אחי, אבו... אני רק רוצה להגיד משהו אחד למגזר הערבי. חברים, שתגיעו לקלפי, זה לא רשום הליכוד בהנהגת אבו יאיר. אין דבר כזה אבו יאיר. כאילו, אין, לא יגיד... זה לא שנגמרו הפתקים, זה בנימין נתניהו, נשמה. אני מקווה שאתם יודעים. יאללה, יאללה. קטע הבא, חברים, בואו נראה. כמו כל שבוע, כמה מילים ממני אליכם, אבל הפעם היא מסר חשוב במיוחד. לא משנה מה, במשלוח מנות אל תשלחו אוזני אמן עם פרק. אף אחד לא אוהב את זה, ובזמנים כאלו, באמת צריך לחפש את המאחד על המפריד. פורים שמח. כן. הוא לא הבין מה זה טיקטוק. הוא לא הבין מה זה טיקטוק. אחי, מה שמתחיל אצל גנץ, הוא אמר, ולא, בלי משלוחי אמנות עם אוזני אמן עם פרק, ואחרי שנייה הוא דופק אוזני אמן עם פרק. זה בדיוק בני גנץ, אחי, שהוא אומר ישראל לפני הכל, ושנייה אחרי זה הוא לא רוצה לתת את הסיוע לעסקים. אבל, הקטע של המשלוחי מנות, אגב, נגיד, בוא נדבר שנייה על תחפשות בפורים. בני גנץ, אם כבר מדברים על פורים, למה נראה לך בני גנץ יתחפש? אז אני אגיד לך את האמת, ביבי שלח לבני גנץ תחפושת של כוכב ילדים דיאגו. עכשיו, הוא לא שם, הוא שם את זה, והוא לא הבין את הבדיחה. ואז הוא שמע את השיר, רוץ, בני, רוץ. אני לא מבין את השירים האלה. איך אתה מכירה, כל הילדים מכירים את דיאגו. יאללה, חברים, קטע הבא, בואו נראה. נכון, ליברמן, אנחנו רואים פה את ליברמן. מה אנחנו רואים פה? מה זה, כותל? כותל? מה קורה פה? טוב. תסביר לנו, זה... במקום הראשון, במקום הראשון לתמונה הצינית ביותר בקמפיין הבחירות, לפוליטיקה הכי צינית בבחירות, נבחרה התמונה הזאת. כאילו, תראי מה הוא מצלם את הכותל והוא אומר, תודה על התמיכה. נשמה של מי? של אלוהים? לא נראה לי שהוא בקטע שלך, לא נראה לי שהוא רוגח בצד שלך, כאילו, ואת יודעת, ראיתי גם אחרי זה את התגובות בסטורי, אז הכותל, בתגובה לסטורי, השם לליברמן, נשמה, רק ביבי. אז אחרי זה, הכותל, אז ליברמן לא ענה לו. אז מה הכותל הגיב? אמר לו, אביגדור, יש לך 48 שעות, להוציא את הפתק מהכותל, נשמה. רגע, רגע, רגע. רגע, אנחנו חייבים, עידן, אנחנו לא נספיק. אבל יש לי את הפתק של אביגדור. תביא. יש לי, מצאתי במקרה את הפתק של אביגדור. מה כתב? אני יודע שאסור להוציא פתקים, אבל לא אכלתי להתאפק. אז באמת, הנה הפתק של אביגדור ליברמן, שהוא רשם בכותל. הוא באמת רשום. אלוהים, אלוהים. זה אביגדור, כאילו שהוא לא יודע. תעזור לי בבקשה לנצח בבחירות ולעשות סוף לאלו שמתפללים אליך והכי אוהבים אותך. אז אלוהים אמר לו, חככה נשמה, בלי נאמנות, אין רחמנות. וואי, בדיוק. תתקדם, חביב. יאללה, חברים, קטע הבא. פדיחה אחת שקרתה לך בכנסת, היו אין ספור. טוב, כן. טוב, מה... אלי אבידר, מה ראינו? מה, מה, הוא שאלו אותו מה הפדיחה הכי גדולה ש... אז בוא, אלי, בוא. הפדיחה הגדולה... זה אתה, אחי. עכשיו, זה היוגה, זה היוגה. זה הכל. גם שימי לב, תודה, שהסרטון כזה נפסק. את רואה, שם לב, הוא בא לדבר, אבל כנראה מהאינסטגרם, מהנהלת האינסטגרם, הוא לא אוכל בי, חביב, פוצץ לנו את הזיכרון מרוב הפדירות, אז תתקדם, אחי. תתקדם. טוב. קטע הבא. יאללה, קטע הבא. שקד, שקד. שקד? הילד שקד. מה אנחנו רואים בתמונה? כמה כיף לסייר בדבריה, לראות את החיוך שחזר לאנשים שסוף סוף חזרו לעבוד. מה קורה פה? טוב, בוא נגיד ככה, ולא יקרא שמה בישראל, הרי פעם שעברה אמר, הבאנו הילד מטיילת, אז... עוד פעם אתה מסבך, אז זה נקרא, הילד מחרטטת. נשמה, כולם עם מסכות, איך את יכולה לראות מה הם עושים? רק חסר את אלירה שדה שאומר, מאיפה את יודעת? מאיפה את בטוחה? אולי הם מפעקים, אולי הם מוציאים לשון, אולי הם מתפעלים עליך שדברית אחוז החסימה, מאיפה את יודעת מה אנשים עושים כשהיא מסכה על הפה? אבל אני חושב שפשוט יש לה עיני רנטגן, כאילו, כמו שהיא הסתכלה על מנדלבליט ואמרה שהוא ישר מוסרגל, אז זה העיניים שלה, אין מה לעשות, אין מה לעשות. צור, המצב בטיקטוק לא משהו, אני מבין. המצב בטיקטוק לא... לא, הם לא יודעים להשתמש בו. אני עושה מה שאני אומר, לא, לא. קטע הבא, חברים, יש לנו גם בקטע נתניהו, שזה לדעתי הקטע הכי טוב. אוי, תקשיב, תקשיב. כן, טוב. תקשיב, לירן, אני אסביר לך. תסביר. יש לנו פינה. חילי טרופר, יש לנו פינה בתוך פינה. כן. חילי טרופר, כל שבוע מעלה סטורי של פעילות ספורטיבית אחרת. כן. כל הכבוד. לירן יסביר, עידן יסביר לך, זה כאילו, אין קורונה. לא, בהתחלה זה התחיל שכאילו... אין מגפה. בהתחלה זה התחיל שכאילו... חילי טרופר מתארח בתוכנית, בפינה שלנו. עכשיו זה נראה כאילו אנחנו מתארחים בפינה שלו. כי כל שבוע הוא מביא, אבל זה קטע, כאילו יש לנו פינה, מה חילי עשה השבוע? נשמה, כאילו הוא מופיע בכל הארץ, אפילו הווייז איבד אותו. חילי,
איפה אתה, תגיד לי. רשמתי מגידו, וקיבלתי דף שגיאה 400-404. תבין, מדובר בשר התרבות והספורט, התרבות, אנחנו יודעים מה המצב, באמת, אני אומרת עכשיו ברצינות, המצב לא טוב. זה. והוא מעלה סטוריס, הפעם היה מבחרת הכדוריה. הוא לא הבין, נראה לי לא הבין את הקונצפט, אחי, שר הספורט זה לא משחק ספורט, זה באמת לשר ספורט, אבל תראי מה רשום שם. אני בתור אוהב ספורט שמתי וזה שיגיע אותי, רשום נבחרת הפועל מגידו. אין דבר כזה, אחי. הפועל מגידו זה קבוצה, ונבחרת זה נבחרת, זה שני דברים שונים. וזה אגב, נבחרת בית הסוהר הפועל מגידו. אגב, זה מתאים לכחול לבן, כי הפועל מגידו... יאללה, יש לנו מגידו... מה לסרטון האחרון? כן, יאללה, בואו נראה את הסרטון האחרון. קדימה. בפורים הזה, לשמור על הבריאות, לשמור על הכללים, ובלי מסיבות פיראטיות. מה הן מסיבות פיראטיות? זה מדהים שהוא מצליח לזהות לפני כולם, מזיעת הפייסבוק לפני כולם. אדיר, אדיר. לא, תראה, עברנו פינה, עברנו את כל הפינה, ראית את הדברים שמעלים אחרים, ראית מה נתניהו מעלה. אתה רואה, אחי, תקשיב, יש להם לפחות... איזה אומרים לנו, אתם מגזימים, מה מגזימים? תראו את התוצאות. התוצאות, תקשיב, זה לפחות... הוא יושב עם ה... מדבר על האוזן המן פרק, והוא... לא, אבל זה מצחיק. קודם כל, יש לו זה כמעט 5,000 תגובות לסרטון הזה, שזה לא להאמין, זה לפוליטיקאים אחרים, בלחץ יש להם 20. אבל אני קורא את התגובות ומצחיקות, אני חייב, אני כמו חוקר תגובות נהייתי. אז אני רואה את הילדים מדברים איתו, כאילו כמו חבר. טיקטוק זה ילדים, נכון? כן, אחד אומר לו, ביבי, אח שלי המלך, אם אתה עונה לי, אני מתחסן פעם שנייה. נשמה, אתה בן 14, אפילו פעם ראשונה אתה לא יכול להתחסן. זה אחד. שתיים, אנשים אומרים לו, ביבי, אחד אומר לו, ביבי, למה אתה מקצר לנו את החופש הגדול? נשמה, אתה כבר חצי שנה בחופש, מה אתם רוצים מהחופש הגדול? עכשיו, יש לי עוד משהו לאחי להגיד. קצת כאילו מעצבן אותי. רשום ש... ולא לעשות מסיבות פיראטיות, נכון? ועכשיו כולם מדברים על זה שבתל אביב לא הקשיבו להנחיות, נכון? ועשו מסיבות. כן. אני אומר, לא נכון. במסיבות פיראטיות, אתה משתיל בדרך כלל לציבור בסתר. בתל אביב, הם השתינו בדיזינגוף על הציבור מהמקפצה בפרס, זה שני דברים שונים. כאילו, שלמה, חבל שיגידו סתם. טוב, יש לנו משהו של מרץ, נכון? כן. היה שם משהו כן, של מרץ? כן, מרץ, נסיים במרץ. השאלה אם יש לנו את התמונה. בואו נראה, יש לנו את התמונה הזו. לירן, אני רציתי לשאול אותך שאלה. דברי אליי. אתה מכיר את מפלגת העבודה, נכון? מי? מפלגת כן. העבודה. מכיר אותה טוב. את. שמת לב שפעם ראשונה מפלגת העבודה לא משתמשת בצבע אדום, אלא בצבע סגול, עם גוונים של כחול? הם עשו שם איזשהו שינוי... מה, זה לא נראה לך הזוי? הצבע האדום זה הבסיס של מפלגת העבודה. כנראה שכבר לא. הם עשו שם איזשהו שינוי, ראיתי, בטוב שתאותיות אמת הם לא שינו. כן, אבל זה מוזר. מה, זה הכל השתנה, כל המיתוג השתנה, זה מפלגת העבודה הוותיקה. כל מפלגת העבודה השתנתה, בואי, את רבין היה חושב ש... רצבי, תודה רבה, אין לנו את מרץ, נעשה את זה שבוע. פעם בשבוע הבא, לא בסדר. רבין חושב שרב מיכאלי תעמוד בראשות מפלגת העבודה, שאלה יהיו חברי... שיהיה לך את אמילי מואטי ויהיה לך את מרנה. בדיוק, אז... סמרנה. בדיוק, אז... רצבי, תודה. היה לי כיף. תבוא כל יום. לירן לוי. אני לא אוהב כל יום. תודה רבה, וואלה. חברים, סיימנו. תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר, זמן כנסת בשעה 16:00. עודד מנשה מיד אחרינו, תישארו איתנו.